קודם כל אנחנו צריכים להבין מה זה תכלת בכלל, כן? מה זה תכלת? אנחנו נבין, זאת אומרת, מה הם התנאים לתכלת, מה הם התנאים שבהינתן אותם תנאים יש לנו תכלת ביד. אנחנו נבין את ההבדל היסודי בין צבע לצבען ומה המשמעות של זה, גם מחז"ל. ונעקוב אחרי התהליכים שקרו במהלך ההיסטוריה. מתי פסק המצווה? מתי פסק קיום המצווה? מתי אנחנו, הפעם האחרונה שאנחנו יודעים, שאנחנו שמענו שהיה ביד ישראל תכלת? ומה הסיבות שזה נגנז? יש איזשהו לשון כזה שהרבה אוהבים ככה להגיד נגנז, נראה איפה זה כתוב ובאיזה הקשר, ונבין את המשמעות של הדבר הזה, ואיך היה התהליך של ההיעלמות, של השכחה, ואיך אחר כך התהליכים, מה שנקרא היום חידוש מצוות התכלת, מה היו התהליכים? כי גם בזה הרבה בלבול. אנחנו נכיר את הפורפורה, אנחנו נכיר גם את הארגמון, אנחנו נכיר גם את המורקס, אנחנו נכיר גם את הדיונון. אמרתי פה כל מיני שמות, אבל למעשה זה לא כזה הרבה שמות. אולי מפה בא הבלבול, יכול להיות, יש עוד משהו שנקרא ינטינה, אולי גם זה מוסיף לו בלבול, ואנחנו נראה שאין פה באמת יותר מדי, ואנחנו נראה דברים יסודיים פשוטים של איפה מוצאים את החילזון, קצת נושאים הלכתיים שקשורים לחידוש קיום המצווה, מה האחרונים כותבים על זה, מה יש לנו בראשונים, מהפוסקים. אנחנו נעבור על דברי הגמרא של מה שסימני החילזון, מה שאוהבים לקרוא לזה סימני החילזון. נבין מה ההגדרה של סימנים, איך זה מבואר בדברי הרמב"ם, וככל שהזמן יתיר יותר נראה קצת מדברי רבותינו, וגם ממה שקורה היום ובתהליכים כמה שנוכל וכמה שנספיק. אנחנו מתחילים, רק נגיד שכמובן שתכלת אנחנו פוגשים פעמיים ביום, בבוקר וערב, בקריאת שמע, בפרשת ציצית. אבל מהסיבה כמובן שזכרתם את כל מצוות השם. אגב, איך זכרתם את כל מצוות השם? על ידי איך בדיוק התהליך הזה של הזכירה? אז כן, אז ידוע הברייתא של מאמר רבי מאיר בגמרא, תכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, רקיע דומה לאבן ספיר, יש גרסה אחת בגמרא במסכת חולין, ואבן ספיר דומה לעקבות שנאמר ותחת רגליו כמעשה אבן ספיר וחצם השמיים לתואר, ורש"י אומר על המקום דומה לים שנעשו בו ניסים בישראל. זאת אומרת, אומר רש"י, שנעשו בו ניסים בישראל, זאת אומרת על ידי הזכירה של הים אנחנו זוכרים את שליטתו של הקדוש ברוך הוא במציאות של העולם, ועל ידי שאנחנו זוכרים את מציאותו בעולם אנחנו זוכרים גם את מצוותיו. אז זה בעצם התהליך. מי שרוצה כוונה נכונה, כוונה עמוקה בדברים שאומרים באומרו את פרשת ציצית, זאת הכוונה שנכונה פה בדברי רש"י, וזה דבר נפלא ביותר. כמובן שתכלת זה לא רק בציצית, אנחנו פוגשים את זה גם במשכן, גם במקדש, יש לנו בגדי כהונה, יש לנו בפרוכת, המשכן עצמו היה רקום תכלת, באבנת הרבה בבגדים של הכהן הגדול, אז זה גם זה. אבל מה זה באמת תכלת? אז איפה אנחנו רואים פעם ראשונה תכלת? ראינו את זה עכשיו בפרשת השבוע, בפרשת תרומה, וזאת התרומה שתקחו מאיתם זהב וכסף ונחושת ותכלת וארגמן ותולעת שנים ושש ועיזים. תכלת נמנית יחד עם הרבה מאוד דברים יקרים אחרים שידועים בעולם לכולם. זאת אומרת, תכלת זה כמו שיש זהב, כמו שיש כסף, כמו שיש דברים יקרים שידועים גם אצל הגויים, גם אצל היהודים, אצל כל עמי העולם. אז תכלת זה גם חומר יקר. זה לא איזשהו המצאה יהודית. הראש היהודי לא המציא פה איזה משהו מיוחד, זה לא מלאך משמיים מוריד את זה, זה חומר יקר. זה חומר יקר, וכך גם אומר לנו הפסיקתא. הפסיקתא אומר, וכל איש אשר נמצא איתו תכלת וארגמן מלמד שהיו להם ממצרים כל מיני צבעונין הללו. זאת אומרת, כמו שהם הביאו אותם מבתי שוראות, הם הביאו אותם מבתי המצרים, הם הביאו איתם זהב וכסף, הם הביאו איתם גם תכלת. ואת הדבר הזה, את התכלת, אותה תכלת, הם הביאו איתם אחר כך לתרומת המשכן. זאת אומרת, מדובר באותה תכלת שהייתה במצרים, בסדר? וכך גם אנחנו מוצאים בגמרא בשבת על הפסוק מדלות הארץ השיר מבוזר אדן, רב טבחים הקורמים ולעוגבים יוגבים, אומרת הגמרא, אלו ציידי חילזון וסולמת עצור ועד חיפה,
אומר רש"י, וניחם נבוזרדן לבושי המלך, זאת אומרת שנבוזרדן הגלה את כל עם ישראל, השאיר את הכורמים ואת היוגבים. למה? למה הוא השאיר את היוגבים? כי הם ציידי חילזון, והוא צריך אותם בשביל לבושי המלך, כי המלך לובש חלק, אז המלך לובש לבושי מלכות. אז אנחנו מבינים שמדובר על אותה תכלת, התכלת של נבוזרדן, היא אותה תכלת גם של ציצית, תכלת של מצווה, תכלת של תורה למשכן, תכלת של תורה למקדש. אז זה דבר בסיסי, אנחנו רואים את זה גם בפסוקים שונים, כן? במגילת אסתר, אנחנו רואים את זה, תכלת וארגמן, חור כרפס ותכלת, לבוש אשר לבש בו המלך כתוב, ואחר כך כתוב שמרדכי לבש בגדי מלכות, תכלת וחור ועטרת זהב גדולה ותכריכו, כן? אז אנחנו רואים את זה, לבושי תכלת פחות וסגנים, יש לא מעט פסוקים על הדבר הזה, אגב, יש פה איזה שהם בגדים, חבל קצת עוז, יש פה איזה שהם הריגים שנמצאו שצבועים בתכלת ממין מסוים, שאנחנו נראה בהמשך על איזה מין מדובר, אבל מה זה באמת תכלת? אז יש כמה תנאים, מה שמובא בגמרא ובראשונים. אז קודם כל אנחנו צריכים לדעת, הגמרא אומרת שתכלת ודאי אמרה, זאת אומרת תכלת חייב להיות קודם כל צמר, לא יכול להיות משכן, ואגב לכן גם כן יש עניין גם כן שאין שעטנז בציצית, כי התכלת זה חייב להיות צמר, בגד זה גם בגד פשטים, אז ממילא אין דין, כן, פשטה שעטנז נדחה, אז הוא חייב להיות צמר, הוא צריך להיות צמר צבוע, כן? וכתוב גם, כן, שאומר לנו רש"י תכלת על הפסוק, כן? הוא תכלת וארגמן, אומר רש"י תכלת, צמר צבוע בדם חילזון, זאת אומרת שהוא צריך להיות צבוע, קודם כל, צמר, 2 צבוע, 3 בדם חילזון. מה זה צמר צבוע? אולי צמר מלוכלך זה גם בסדר? לא. צמר מלוכלך בדם חילזון זה לא נחשב. צמר צריך להיות צבוע. מה זה אומר צמר צבוע? שהמהות של הצמר, שהמציאות שלו, המולקולות שלו, החלק הכי, איך שאומרים, החפצה של הצמר, בסדר? החפצה של הצמר הוא עצמו צבוע, בסדר? הוא לא רק מלוכלך בדבר, אלא הוא עצמו הופך להיות לבעל צבע בעצמו. זה נקרא צמר צבוע. כל מהותו היא צבועה. חלק זה איזשהו חפץ, זה לא הגוון, איזשהו חפץ, צמר צבוע. וכמובן בדם חילזון, כמו שכתוב גם בתוספתא, תכלת אין ניקחת אלא מן החילזון, הביאה שלא מן החילזון פסולה. זאת אומרת, יש דין שצריך להיות דווקא מן החילזון. לא יודע מה זה חילזון, אבל זה דין שיהיה דווקא חילזון. אגב, שימו לב, יש פה מסביב בתוספתא הרבה מאוד דברים למקדש, שיש להם הרבה מאוד תנאים, כן? איזה חיטים להביא, איפה להביא, את הזיתים איפה להביא, כל מיני תנאים מתנאים שונים ורבים. בתכלת אין תנאים. אומרת לנו התוספת, תנאי אחד בלבד. תנאי הוא חילזון. כלומר, יש לך חילזון? יפה מאוד. החילזון הזה צובע? מצוין, גמרנו, עונה על התנאים. שהוא יבוא ויגיד, שמע, אולי יש עוד חילזון. אז קודם כל, למה חז"ל אמרו לנו חילזון מסוים דווקא? אז יש שתי אפשרויות. או שבאמת כל החילזונות כשרים. מצאת חילזון, נמית על התנאי הזה, מצוין. אפשרות שנייה, שהקים לי לחז"ל, שרק חילזון אחד קיים, שאפשר לצבוע את עוד חלק. מי שימצא לי אפשרות שלישית, אני מאוד אשמח, אני הרבה שיעורים שהצעתי את ההצעה הזו, עד היום לא שמעתי על אפשרות שלישית. יש שתי אפשרויות, או שכל החילזונות כשרים, או שחז"ל יודעים שיש רק חילזון אחד כשר, שמלו שהוא צובע, וממילא אם מצאת אותו, זה ודאי שזה גם חילזון, זה במה שנקרא בהערת סוגריים. יש דבר נוסף שזה בגוון תכלת כמובן, יש גם את העניין של הגוון, שאותו צמר יהיה צבוע, אבל גם בגוון מסוים, אומר לנו הרמב"ם, תכלת אמורה בתורה בכל מקום היא כצמר הצבוע כפטור שבכוחד, וזוהי דמות הרקיע הנראית לעין. אז יש עניין שזה יהיה צבוע כדמות הרקיע, כן? זאת אומרת, יהיה לו גם גוון מסוים, ואומר להוסיף לנו הרמב"ם איזושהי תוספת קטנה, צריך שתהיה צביעתה, צביעה ידועה שעומדת ביופייה, שלא תשתנה. אז זה איזושהי תוספת שהרמב"ם מביא, כנראה מאותה ממרה שהבדיקה של רבי אליעזר, שהיה לו איזושהי בדיקה מסובכת, איך להבדיל בין תכלת לקל אילן, על ידי איזושהי נוסחה מאוד מורכבת, אז כן, יפקוד חזותא פסולה, לא יפקוד חזותא כשרה, אז הרמב"ם מבין שצריך שתהיה צביעתה, צביעה חזקה ועמידה. אז יש לנו כמה תנאים, יש עוד איזשהו תנאי אחד נוסף, שזה נתון במחלוקת ראשונים. האמת היא שאנחנו נראה בהמשך שזה לא באמת מחלוקת ראשונים,
זאת אומרת, יש שהבינו ככה שזה מחלוקת ראשונים, אבל למעשה זה מוסכם, ההבנה של רש"י היא מוסכמת אצל כל הראשונים, נראה את זה בהמשך בהרחבה, שצריך גם כן שהצביעה תהיה צביעה טבעית טהורה על ידי החילזון, שלא יהיו איזה שהם סממנים או איזה שהם חומרים נוספים שמעורבים בנתינת הגוון, בנתינת הצבע. זה למעשה שיטת רש"י, אבל כנראה שזה כל השיטות הראשונים למעשה גם כן סבורות כך. אז נבין רגע מה אנחנו מחפשים כשאנחנו מחפשים צביעה. אנחנו מחפשים צמר צבוע בדם חילזון, מה אנחנו מחפשים? אז בואו יש הרבה צבעים. אנחנו רק פותחים את העיניים בבוקר, מיד אנחנו רואים כל מיני גוונים, כל מיני צבעים, אבל זה צבעים, זה לא צבענים. מה זאת אומרת? צבען זה פיגמנט, מה שנקרא, שיש לו יכולת ייחודית של מה שנקרא תופח מנת להטפיח. הוא מסוגל להפוך חומר אחר לבעל צבע בעצמו. הוא מתקשר למולקולות, מולקולרית. הוא נכנס לאטום, הוא הופך להיות חלק מהאטומים. הוא משנה את האטום עצמו בפנים, ועל ידי כך הוא הופך את החומר השני, שהוא יהיה גם כן בעל צבע. זה נקרא צבען. עכשיו, צבענים יש בטבע. אבל אנחנו מדברים על מיליארדים של בעלי חיים וצמחים וחומרים בטבע. מכל המיליארדים הללו, אנחנו מדברים על רשימה מצומצמת של 15 דברים, פחות או יותר, שבהם בעצם יש את אותם צבענים. אותה רשימה שהייתה מוכרת לפני אלפי שנים, היא רשימה שמוכרת גם היום. אין איזשהו שינוי מפליג בדבר הזה. מצאו עוד איזשהו שילוב של מתכות או איזשהו משהו מאוד מסוים, אבל זה פחות או יותר רשימה שלפנינו. אנחנו, אגב, צרפתי פה את השמות של בגוונים שהם מוציאים. אז יש לנו מן הדומם, יש לנו את לפס לזולי, שזה איזושהי אבן, יש לנו גופרת נחושת, ברזל, גופרית, אתם יכולים לראות את הגוונים בעצמכם. בצומח יש לנו את האינדיגו, שזה בעצם הקהל אילן, שכתוב שזה בעצם ניל, כן, מובא באחרונים גם כן. קורקום, כולם יודעים קרקום, כן, גם כן אחד מהסממנים, אז זה קרקום. גם כן נותן, יש לו צבען, כולם יודעים שבגד שמתלכלך בקורקום קצת קשה לחפש, היום עם הטכנולוגיות של היום זה יותר קל, אבל יש בו צבען. קליפות רימונים ואגוזים דווקא בקליפות, לא בפירות עצמם. אגב, במשנה במסכת שביעית, יש את העניין של הצובע. אז מה כתוב ברשימה במשנה של מי שצובע במיני שביעית? קליפי רימונים ואגוזים. למה לא רימונים ואגוזים? זה מלכלך מאוד, כי זה מלכלך, זה לא צובע. קליפות רימונים ואגוזים, דווקא קליפות רימונים ואגוזים. פורת הצבעים, אנחנו מכירים את זה, היו ידיו, כן, צבעון ברכת כהנים, בפועה, זה גם צבע אדום. עכשיו שמנים צמחיים, מנחה יש לנו את הקרומיס, שזה תולעת שני, קימת הלקה, שהיא קימה, שלפי הרמב"ם זה מקור הארגמן, ויש לנו גם כן חלזונות במשפחת ארגמונים, שהם אפשר להפיק מהם גוונים שונים, במנעד שבין אדום לכחול, זה עובר דרך בורדו, סגול, כל מיני גווני אמצע, אבל ירקרק קצת, כן, גם ירקרק. יש כאלה שואלים, כתוב גם שתכלת דומה לירוקה, רש"י כותב שתכלת ירוקה. כן, יש קשר בין הגוונים הללו, בסדר? ירוק, כחול, יש גם ביניהם איזשהו... מה? כן, יש ביניהם איזשהו... כן, זה גוונים שהם דומים. אז זאת הרשימה. זאת רשימה, אנחנו צריכים להבין, כשאנחנו מחפשים תכלת, אנחנו צריכים קודם כל שזה יהיה מן החי. דבר שני, שזה יהיה חילזון, לפי הגדרות של חילזון. דבר שלישי, שיהיה לו צבען, שזה בעצמו דבר נדיר ביותר. דבר רביעי, שזה יהיה חילזון ימי. דבר חמישי, שזה כל התנאים הללו בתוספת לכך שהוא גם יוציא גוון כחול. זאת אומרת, יש לנו פה צירוף של תנאים, ומה הסיכוי שנמצא מישהו יגיד, תשמע, הנה יש לי פה תולעת שמיר, יש לי פה עוד תולעת שמיר. נו, באמת, אתה מציע לי פה תולעת שמיר, אז אתה אומר, אולי יש תולעת שמיר נוספת. אנחנו מדברים על משהו נדיר שבנדירים ברמה ייחודית בלתי מצויה. את זה אנחנו מחפשים, את הדבר הזה. בסדר? אז זה רק שנבין את זה. קהל האילן, מה שגם החז"ל מביאים, בעצם, גם מה שגמרא מביאה, שהקדוש ברוך הוא, אמר הקדוש ברוך הוא, אני משוכנתי במצרים, בין טיפה של בכור לטיפה שינה של בכור, אני משלתי לי פרה,
ממי שתולה קהל אילן בביתו ואומר תכלת אותם רמאים מחמת יוקר הדבר, הם רמים, אז זה מיניל ואיסטיס, זה בעצם הגוונים שהם נותנים. אגב, כך גם אפשר להבין מה באמת הגוון של תכלת, כי אנחנו יודעים מהדימוי שלה לקהל האילן. הזכרנו לפני כן את מה של רבי יצחק, מה שהוא היה ככה מפריד בין קהל האילן לבין היודע להבדיל על ידי אותה בדיקה גמרא במנחות. כן, אז כמו שאנחנו מכירים את אריסטו, אנחנו מכירים חכמים שונים, שמענו כל מיני שמות. פילינוס פחות מוכר, מי שכן קצת מכיר אז ודאי שמע על פילינוס. פילינוס היה איטלקי, הוא חי בצפון איטליה, לפני כ-2000 שנה, בזמן בית המקדש השני, ממש לפני החורבן, והוא כתב ספר של מדעים. ובספר המדעים הזה שהוא כתב, הוא מביא שם הרבה מאוד דברים, והוא גם כתב על משהו מאוד מעניין, אנחנו נראה בהמשך עוד כמה מובאות משם. אז הוא כותב באמת את התהליך שהיה על ההפקה ממורקס, בסדר? שזה רמז איזשהו חילזון, איך שלאט לאט עברו להכין את הגוונים מאותו חילזון, עברו להכין מהצמחים, מן הצומח. אז הוא כותב שאנשי גאליה, שזה חלק מצרפת של ימינו, מעבר לאלפים מייצרים את הצבעים הטירנים, תקונטילציה, שזה גוונים כחולים, ואת כל שאר הגוונים על ידי הצמחים בלבד. כמו שנחפש את המורקס, נפגוש את המורקס, את אותו מורקס בקרקעית הים, אנחנו מתחילים קצת אולי להבין, והם לא צריכים לחפש בעומק שאינה אליו או לעוגן מוחדר, בעמידה היבשה, אנשים שנוסעים צבעים בדיוק כמו שאנחנו עושים מכיוון התירס שלנו, עם כיחד גדול להשוואה בהם וכו', כמובן, ובמחיר של סכנה פחותה בהרבה. זאת אומרת, להפיק כחול מן הצומח הרבה יותר קל, לא צריך להיכנס לים, לא צריך להסתכן, יותר זול, כמויות יותר נגיש, וככה בעצם התהליך קרה. זאת אומרת, עבר מייצור מחלזונות לייצור מן הצומח. הוא מספר לנו על אותו תהליך. עכשיו באמת, מתי פסק כזמן קיום המצווה? הפעם האחרונה שאנחנו מוצאים בגמרא במנחות, הגמרא מספרת אירוע מיוחד. אירוע יוצא דופן, אם זה לא היה אירוע יוצא דופן, הגמרא לא הייתה מספרת לנו את זה, אבל כנראה שזה היה משהו ממש מיוחד, שהגמרא רואה לנכון לבוא ולספר לנו את הדבר הזה. מר ממש חי, התחלת בשני רב החי, אנחנו מדברים על סוף תקופת האמוראים, תחילת הסבוראים, ממש חתימת התלמוד, והגמרא מספרת שמר הביא איתו מארץ ישראל, כן? הוא הגיע מאיפה שהם עושים תחלת, איפה עושים תחלת? מסומת לצור ועד חיפה, זבולון לחוף משכון. אז הוא הביא איתו לבבל, כן? חכמי התלמוד בבבל מספרים לנו שהוא הגיע לבבל והוא הביא איתו תחלת. בשני רב החי, באותם שנים, באותה תקופה. אירוע באמת מדהים ויוצא דופן. אנחנו מבינים שכבר באותה תקופה זה דבר שהוא לא כל כך מצוי, ואירוע שראוי לציון, ואנחנו רואים אחר כך באמת שזה כבר נעלם. מאותה תקופה לפני כ-1400-1500 שנה, שזה בעצם אותה תקופה של רב החי. אנחנו רואים אחר כך כבר, הרב שרי הגאון כותב, שהיה תחלת ביד ישראל בלשון עבר, רואים מדרש תנחומה שזה טיפה אחר כך, בתקופת הגאונים, מצווה להביא תחלת, עכשיו אין לנו לבן, בריף אנחנו רואים והתנדלת לנו לבן, ואחר כך הרמב"ם כותב, הרמב"ן לאורך כל בסדר, אנחנו רואים שהתחלת נאמר, אנחנו מבינים שהתחלת נאמר לפני 1400-1500 שנה, לתנאים ודאי שהיה תחלת, חז"ל מלאים מזה, גמרות, הגמרא מספרת, כן, התחלת החיצבית אולי, זה היה מעשה צביעה, גם בתקופת האמוראים, ודאי שלתנאים והאמוראים היה תחלת, בסוף תקופת האמוראים, תחילת הסבוראים, זו הפעם האחרונה שאנחנו שומעים שהיה תחלת. ובעצם מה שקרה לתחלת היא מה שמוזכר לשון נגנז. הלשון הזאת נגנז, יש הרבה אנשים שיודעים לשלוף את זה, אבל כתוב שבזוהר, הרבה אומרים לי, בזוהר כתוב שנגנז. אין זוהר כזה. אין זוהר, יש כתבי הארי. יש כתבי, אז יש מקום אחד בחז"ל, הספרית. רבי יוסי היה שלוחא דרבנן, הוא היה גר בציפורי. רבי יוסי היה גר בציפורי, והוא היה שלוחא דרבנן, הולך, סובב על ארצות, היה הולך על דרך הים, צפונה דרך הים לכיוון לבנון, צפונה לסוריה, טורקיה, וכן הלאה. אז רבי יוסי מספר באחד הסיפורים, אמר רבי יוסי, פעם אחת הייתי מהלך מכזיב לצור, כזיב בצפונה של ארץ ישראל, קרוב לראש הנקרה, לצור, כולנו יודעים, לבנון. ומצאתי זקן אחד, אמרתי לו פרנסתך במה? אמר לי בחילזון. אמרתי לו וכי מצוי הוא?
אמר לי, השמיים, יש מקום בים, הוא מסביר כמה זה מורכב להשיג את אותו חילזון. אומר רבי יוסי, אמרתי, ניכר הוא שגנוז לצדיקים לעולם הבא. זאת אומרת, אומר רבי יוסי, ניכר הוא שגנוז לצדיקים. זאת אומרת, יש פה שאלה שהיא, זה פשוט, זה לא מובן. אומר רבי יוסי, ניכר הוא שגנוז לעתיד לבוא, יש גרסה. לעולם הבא, שתי גרסאות. יש לפניך סוחר, אתה שואל אותו במה פרנסתך. כל עיסוקו, הוא אומר לך, זה בתכלת. מזה הוא מתפרנס, ואתה אומר על זה שזה נגנז. רק רגע, אז הגיע מלאך משמיים וגנז את זה, או לא הגיע מלאך משמיים וגנז את זה? לא, זה פשוט לא מובן, מיני ובה. מה זה הלשון הזה של נגנז? יש לנו גמרא במסכת פסחים, גמרא אומרת, אמר רמי ברב יהודה אמר רב מיום שנגנז, הספר יוחסין, תשש כוחן של חכמים וקם מאור עיניהם. אומר רש"י, נגנז, נשתכח. אומר לנו רש"י, גניזה זה עניין של שכחה. זאת אומרת, יכול להיות שזה קיים. אני שכחתי מה זה, אני לא מכיר את זה. זה לא מצוי אצלי, אין לי איך להשיג את זה. זה נקרא לשון גניזה. זה לא בהכרח שהגיע היה איזשהו מופת גדול, והחילזון הזה נעלם מהעולם. קורא את זה בהמשך גם לשונות של האחרונים, מפורש. אז החילזון הזה, הוא אומר רבי יוסי, תשמע, אני לפניי, יש פה זקן שהוא סוחר בתכלת, יש תכלת, בוודאות יש תכלת. אבל הוא מספר כמה זה קשה לו למצוא את זה, וכמה הוא צריך ללכת בין ערים, ועם הוא צריך להתמודד. אומר רבי יוסי, טוב, כנראה שיש לנו קצת פחות הארת פנים, יש פה איזושהי בחינה של גניזה, אנחנו קצת בהסתר פנים. עכשיו, בעזרת השם, לעתיד לבוא, כשיהיה יותר הארת פנים, אז ודאי שיתגלה הדבר ביותר, ויהיה מצוי הרבה יותר, ויהיה, כן, הרבה יותר בינותינו. זה מה שרבי יוסי אומר. זאת אומרת, יש פה איזושהי בחינה של גניזה מבחינת הזמינות. הדבר פחות זמין. וכך גם אנחנו רואים, הגמרא בבבא מציעא, הגמרא אומרת, אמר רבי יוחנן שניח לו אביו דמעות הרבה רוצה להתקן מלבש בכתף, משם משתמש בכלי זכוכית. אומרת הגמרא, משתמש בכלי זכוכית וזוגית חיוורת בזכוכית לבנה, כן? שואלים תוספות, אם תאמר, ברבין הפרק רגלה הרופאה, והיא שחרה בית המקדש בית בתיה, זכוכית לבנה, ויש לא אמרת לא בטלה לגמרי כמה, אלא דלא שכיחה. זאת אומרת, בסדר, גם שחז"ל אומרים בטלה, נגנזה, זה לא בהכרח לגמרי, פחות מצוי, לא כל כך, כן, פחות בהישג ידינו, זה לשונם של חז"ל. ואומר לנו כך, גם הרדב"ז, אומר לנו הרדב"ז, ואפשר, שעד היום הוא מצוי. אתם יכולים, מי שרוצה, יש פה מראה מקומות, מי שירשום את זה יכול לעקוב אחרי הדברים. ואפשר שעד היום הוא מצוי אלא שהם מכירים אותו, שהם יודעים את סודו, כי גם אינם צריכים לו, כמו שדיברנו קודם, על התהליך של המעבר מחלזונות לצמחים, שצבע דומה לתכלת מצוי הרבה. דהיינו איסטטיסה נקרא בערביני, וצובעים אותו באופן אומנות שלא עובר אפילו על ידי גיהוץ. אז זה גם כן אומר לנו הרדב"ז, ומה הסוד של השכחה, ואומרים, כן, מערך הוא כתב שאין בית המקדש, אז אין. מערך הוא כותב את העניין הזה, הוא כותב את טעמו של דבר. מהו הטעם של הדבר שנגנזה? למה זה פחות מצוי בינותינו? לא נעלם. פחות מצוי בינותינו, כן? אנחנו עם ההבנה של רבי מאיר, של רבי יוסי. בגלל שזה קשור, בזמן שבית המקדש קיים וכו'. זאת אומרת, זה קשור לאורו של המקדש. האם אחרי המקדש היה תכלת? האם לתנאים היה תכלת בבגדם? ודאי, מפורש. האם לאמוראים הקדושים היה תכלת? ודאי, היה להם תכלת. האם הם נמנעו מזה בגלל שזה אין בית המקדש, 500 שנה אחרי החורבן? לא נמנעו מקיום המצווה. האם האריז"ל יבוא ויגיד, אל תקיים מצוות תכלת כי אין בית המקדש? לא, הוא רק אומר, טעמו של דבר. מדוע יש לנו פחות טהרה? יש לנו פחות טהרה, פחות זה מצוי בינותינו, בזמן שאין בית המקדש קיים. באמת מאז כתוב באחרונים את העניין הזה של הפסים, של הטליתות בכל עדות ישראל, חוץ מ-500 שנה לכבוד המקובלים, שנהגו לעשות את זה זכר לתכלת. הרמב"ם מורה מביא כמה וכמה מהאחרונים. כחול, שחור יותר קל לצבוע, וכו'. גם כחול נקבע ברמב"ם גוונים המשחירים, אז זו אותה משפחה של גוונים. כיצד משתכח? מה באמת התהליך? מה קרה באמת? אז אם אנחנו מסתכלים באחרונים, אנחנו רואים הדים לאיזשהו תהליך, ואנחנו נלך אחורה לאט לאט ונבין איפה זה מגיע. אומר לנו הבן יהוידע, וייתכן שהיה באותו זמן גזירה ממלכי רומא, שלא יצבעו תכלת לציצית. אם שואלים אותם, הם נכנסים בסכנה שעושים עליהם עלילה, שעברו על גזירת המלכות.
אומר לנו הנר ערוך, לפי שהייתה גזירת מלכות, ועל ידי זה במשך הזמן, יתבטל הדבר לגמרי, עד שנשכח השגת החילזון ומעשה הצביעה, וכך גם כותב הישועות מלכו והיה חשש סכנה בתכלת, כמבואר בסנהדרין. מה מבואר בסנהדרין? אז הגמרא בסנהדרין מספרת לנו סיפור. הגמרא בסנהדרין מספרת, והנה וישלחו לרבה, זוג בא מרקת, רקת אגב, יש תל רקת, תל רקת, מי שהיום הולך מצפון לטבריה, גם אני טעיתי בזה ואמרתי רקת, זה לא נכון, רקת אומרים, מצפון לטבריה יש מה שנקרא תל רקת, ואפשר לראות את זה. הגיעו זוג תלמידי חכמים מארץ ישראל לבבל. תפסו נשר, הרומאים. ופסו נשר. מה זה נשר? חיילים של המלכות. ובידם דברים הנעשה בלוז ומים, מיוחדת כמו אומרת שנעשה להם, יצאו בשלום. זאת אומרת, אנחנו מבינים שמי שהיו תופסים אותו זה לא כזה פשוט שהיה יוצא בשלום, וזאת הייתה בעיה גדולה. הוא היה בבעיה גדולה, הייתה גזירת מלכות על הדבר. אז זה מה שהבאנו, וזה בעצם המקור שזה, כמובן בסנהדרין, זאת הגמרא בסנהדרין, וכך גם כותב הרמב"ן בפרשת תצווה, פרשת השבוע. כי אלה הבגדים, בגדי הכהונה, לבושי מלכות הם, כי דמותם ילבשו המלכים בזמן התורה. והתכלת, גם היום, לא ירים איש את ידו ללבוש חוץ ממלך גויים, וכתיב מרדכי יצא וכולי. זאת אומרת, רק מלך גויים הייתה גזירה. אז יש לנו גם את הרמב"ן הזה שמספר לנו את זה. אבל אם אנחנו פותחים גם את הספרים, אנחנו פותחים את הספרים שלו, את ספרי החוקים באותן תקופות, אנחנו יכולים למצוא כבר לפני 1500 שנה, אנחנו נלך אחורה לאט לאט ונראה את זה, לפני 1500 שנה יוסטיניאנוס הראשון, שהיה המלך של הממלכה המזרחית, של ממלכת רומי המזרחית, כידוע הממלכה הרומית התפלגה לשניים, המערבית והמזרחית, היה את ביזנטיון, שבעצם המרכז שלה היה עיר הבירה, מה שנקרא היום, אז בזמנו זה היה קונסטנטינופול, היום אנחנו מכירים אותם כאיסטנבול. אז הוא ישב שם, יוסטיניאנוס, והוא אסף הרבה מאוד חוקים, גם ממלכים קודמים. הוא אסף את הכל לאיזשהו, כינס את הכל לספר אחד, וכך הוא כותב. לאף אדם פרטי לא יכוח לצבור למכור מוצרי פורפורה, נראה איך שזה קשור לתחילת, זה רמז שמו של החילזון. משי, עוצה מהמקראים, בעלת אוקסיבלת, אז גוונים שונים, סוגים שונים של אותה צביעה והקינטינה, ואם מישהו ימכור בת של המורקס, זה עוד שם נרדף של אותו פורפורה, האמור, הוא עושה לדעת כי הוא מסתכם בעובדה לראשות וראשו, זאת אומרת, זה גם עניין של חיים ומוות, וגם עניין שהוא מהווה, או בעצם מחרימים לו את הנכסים. ועוד לפני כן, סמנטיניוס, שהוא היה מזכירו של הקיסר אדריאנוס, מספר לנו על, בספר שהוא כתב 12 הקיסרים, אז הוא מספר על נירון קיסר, לאחר שעשה את השימוש בצבע ההחלמה והארגמן, שלח מחשי ידיו, שלח ממש מרגלים לשוק, כן? למכור ומקיות מעטות מהם וסגר את כל החנויות, זאת אומרת, היה באמת איסורים על מסחר במוצרים שעשויים מאותם חלזונות, וגם מספר על מילוס קיסר משהו דומה, עשה את השימוש בפריון בגלל אדמן ופנינים, מלבד אנשים מסוימים, בגיל ידוע ובימים קבועים, זה היה מקובל לאסור על המון העם, ללבוש כל מיני מלבושים מסוגים שונים, חוץ מאנשים מסוימים או ימים מסוימים, זה היה מקובל. כך בעצם הדבר הלך ונשתקע, תהליך כמו שלפני כן גם כן הבאנו בשם הרדב"ד, ונשכח מעשה הצביעה, אין בשביל מי לצבוע, שוכחים את מעשה הצביעה, בתי הצביעה נסגרים, לאט לאט גם שוכחים בכלל איזה חילזון, וכך הדבר משתקע ונעלם מהתודעה, עד שלא יודעים כבר אפילו במה מדובר. האדמו"ר לפני כ-130 שנה, לפני כ-130 שנה, כל התור נשמע בארצנו, שנת תר"ש, אומר האדמו"ר, אז בית המקדש, המשיח מתקרב, בואו ניצת התכלת. הלך האדמו"ר, סובב באירופה, חקר ובדק, בסוף הגיע לנפולי שבאיטליה. שם הוא מצא איזשהו מקום של גן זואולוגי, של בעלי חיים ימיים, והוא גם כן מצא שם איזשהו דיונון שנקרא דיונון הרוקחים, שהוא מין רכיכה, בעצם סוג של דג. בהגדרה המדויקת זה רכיכה, כן? אבל זה בעצם סוג של דג, או זה משהו דומה לדיונון, סוג של, זה לא בדיוק דיונון, לא, דומה לתמנון, כן? אותו, גם תמנון זה רכיכה, זה לא ממש ההגדרה המדויקת של דג, אבל זה סוג של דג,
ואותו דג בעצם יש לו איזושהי שלפוחית, בתוך השלפוחית האדמו"ר שיש לו צבע שחור, שמשפריץ אותו, את אותו נוזל שחור, משפריץ אותו כאשר הוא רוצה לברוח מהטורפים, וככה המים משחרים, וככה הוא בורח בחסות המים השחורים, ומציל את עצמו. ראה האדמו"ר, אמר, כתוב ברמב"ם, דמו שחור כדיו, יפה מאוד, יש לנו פה דג, אומר הרמב"ם גם והוא דג, אז יש לנו דג, דמו שחור כדיו, מצוין. הלך האדמו"ר, כתב גם 3 ספרים, תלתחלת, אין תלתחלת, תמונה תמונה חול, הפיץ את הדבר באירופה, התחיל פולמוס באירופה על הדבר הזה בין הרבנים, אלה אומרים בכו ואלה אומרים בכו, ידוע שהמהרש"ם גם ציווה לקוברו עם הטלית, עם התכלת עליה, המהרש"ם מגדולי הפוסקים באירופה. היה על זה, בעצם התפתח פולמוס, וגם הרב הרצוג, שהיה רבה של ארץ ישראל, לפני כן היה רבה של אירלנד, עד שנקרא לשמש בתקופה הבריטית כרבה של ארץ ישראל, נפטר בתשי"ט, והוא עשה את המחקר שלו, הוא למד באוניברסיטה ועשה את הדוקטורט שלו על הנושא הזה של התכלת, והוא פרסם את הדוקטורט שלו, והוא גם המשיך לחקור את הדבר, הוא כבר הגיע לארץ ישראל, והנכד של האדמו"ר מרצין שלח לו דוגמאות של התכלת שלו. הרב הרצוג הוא רציני, לקח את אותה תכלת, לקח גם את דגים, שלח ל3 מעבדות בגרמניה, בפריז, בצרפת ובבריטניה. שלח ל3 מעבדות, ובמעבדות אמרו לו, תשמעו, קיבל תשובה, אין קשר בין הדגים לבין הצמר שצבוע פה, מדובר בכחול פרוסי. אגב, איך מייצרים את זה? אז מייצרים את זה, אנחנו יודעים היום, גם שלחו לו אחר כך גם את אותו מרשם. מסתבר, הרב הרצוג לא הסכים לפרסם את זה, ורק אחרי שהוא נפטר, ואשתו נפטרה, מצאו את זה בסוף בכתבים שלו, וככה זה יצא, וככה אחר כך בעצם חסידי רדזין למדו בכלל איך עושים את זה. כי חסידות רדזין כמעט נכחדה לחלוטין בשנות השואה, ולמעשה איבדו את איך עושים את זה. מסתבר שזה עשוי בעצם 3 מרכיבים עיקריים. זה בעצם תחמוצת ברזל, אשלגן וחנקן. 3 החומרים האלה בחום גבוה של 900 מעלות, משהו כזה, יוצרים תגובה קימית. התגובה הקימית הזאת יוצרת צבע, לא צבען, צבע, שנקרא כחול פרוסי, שהיו עושים איתו צבע לציירים עוד לפני מאות שנים. אותו האדמו"ר מרדזין לקח את הדג הזה, נתן לקימאי, קימאי הכין לו. איך הקימאי הכין לו? הוא לקח נוסחה, כחול פרוסי, הוא מכיר את הנוסחה הזאת, נוסחה ידועה בין הקימאים, והכין לו מזה, ומכאן הכל היסטוריה, והוא התקדם מהדבר הזה. כשלמעשה, ואיפה מגיע אותו חנקן? אותו חנקן מגיע מדם בעלי חיים. בתוך הדם של אותו נוזל של אותו דיוגון, יש גם חנקן. עכשיו, אם אני לוקח למשל דם של חמור לצורך העניין, של כלב, של אדם, לא משנה, האם יש שם חנקן? האם אני יכול להכין את זה גם? כן. האם אותה תגובה קימית תקרה? בוודאי שתקרה, הרב הרצוג הבין את זה, והוא גם כותב לרב שרגא היימן במכתב, מי שרוצה אני יכול לתת את המכתב הזה, יש לי את הארכיון שלו, הוא כותב לו מנוי וגמור, אין בזה כלום. אין שחר לדברים, זה ברור שזה לא. הרב הרצוג הבין שזה לא, והוא המשיך בעצם במחקר שלו, הוא אמר, טוב, אז אולי באמת אתם רואים את החילזון הזה? הפורפורה, הארגמון, המורקס, יש לו פה איזשהו תולד בפנים עם נחושים, אז אולי זה. מה יצא לו? סגול. אז הוא אמר, טוב, אז כתוב דומה לים, אז לא יכול להיות. כדמות הרקיע, לא יכול להיות. אז אולי זה לא זה. אז אולי זה איינטינה, הסגולית. כי יש לה איזשהו גוון כזה, חלחל גלגל, אז אולי זה. שלח את זה בחיפה, אמרו לו במעבדות שם בחיפה, במחקר ימי, אי אפשר לעשות מזה, אין בזה צבען, אף אחד מעולם לא הצליח לעשות מזה צבע, אז מישהו אמר שיטות, כן, איינטינה של הרב הרצוג, אף אחד לא עשה מזה מעולם צבע, לא הצליחו לצבוע מזה, שום צביעה שעמידה, וכך בעצם זה נשאר. כך זה נשאר מאז הרב הרצוג, זה נשאר, מדברים על עשרות שנים, עד לפני כ-30 שנה. לפני 30 שנה ישבו 2 אנשים.
וניסו לעשות מהחילזון הפורפורה, שאנחנו רגע נכיר אותו, הם ניסו לעשות ממנו צבע. הם, כמובן יצא להם סגול, אבל הם שמו, היה להם ריח לא נעים, זה חלזונות, מרכיבים קצת, שמו את זה בחלון, וראה זה פלא, פתאום זה צובע להם כחול. אז שמע על זה הרב אליהו טארגר, זכיתי לפגוש אותו, הוא גר במדינה שאני גר, במודיעין עילית, הרב אליהו טארגר. אגב, יש יהודי אחד בהיסטוריה שזכה לחדש מצוות עשה דאורייתא, גם לא יהיה יותר יהודי כזה, רק מצווה אחת אנחנו לא קיימנו אותה בגלל חוסר ידיעה, זו מצווה הזאת, מצוות חלק. אז הוא שמע על הדבר הזה ואמר, טוב, אז בואו נעשה. אז הוא גם מביא את זה לידי מעשה, אחר כך בעצם התחילו לייצר את זה באופן מסודר, באופן עתיד חלק. אז מה זה בעצם הפורפורה? הפורפורה, או המורץ באנגלית, בלשוננו זה נקרא, בלשון עברית זה נקרא ארגמון, ארגמון מסוים, כקוצים, רואים אותו כאן. כן? זה חילזון ימי שמופיע בהרבה מאוד גוונים, תלוי באצות שסביבו. האצות נדבקות אליו, זה נקרא צמדה ביולוגית, הוא יכול להיות אדום, כחול, ירוק, תלוי באצות. אם האצות סביבו בצפון, תלכו, האצות שם הם בצבע חום כזה, ראיתי שם, הסתובבתי. גם החלזונות שמגיעים משם הם כאלה חומים, יש להם אצות דבוקות. החום, מה שנקרא אחר כך דומה לים, הוא ממש דומה לסביבה שלו. קשה מאוד להבחין בו. זה, תכירו, זה חילזון הפורפורה. ביוונית וגם בלשון חז"ל, מובא בכמה מקומות. ארגמון כקוצים זהו, יש לו גם אחים ואחיות, יש לו ארגמונית וארגמונית. הקוצים שלהם יש בעצם גוונים אדומים בעיקר, כמעט ואין כחול, ולכן הם מפיקים רק גוונים סגלגלים אדומים או אדומים. וארגמון כקוצים יש לו גם כחול וגם אדום, ובגלל הכחול והאדום, ברגע שדואגים לעשות הפרדת צבעים, אז בעצם דואגים שהאדום ילך, אז מסגול, שהכחול והאדום מעורבים, ברגע שהאדום נעלם, נהיה לנו כחול. אגב, הרב הרצוג בכתבים שלו, מי שרוצה זה מובא בספר התכלת של הרב גולדשטיין, מי שמעניין אותו מה בדיוק בלבל את הרב הרצוג, זה אחד שזה דומה לים, לא כך הסתדר לו. הוא ראה שזה צבע חום, אז איך זה דומה לים, לא כך הסתדר לו. דבר אחד. דבר שני, הוא לא הבין פשוט איך עושים את זה. זאת אומרת, הוא לא הבין איך עושים. הוא כותב שלקדמונים הייתה שיטה איך לעשות הפרדת צבעים. הוא כן גישש בכיוון הזה, אבל לא היה לו מושג, הוא גם לא הבין שזה צביעת יורה. אם נספיק לדבר על זה מה זה צביעת יורה, שרק אז מתרחשת הפרדת צבעים. בסדר? אומר המדרש, יש כאלה אומרים, כן, אבל סגול, כחול, אדום, אבל יש חילזון שצובע כחול. מה אתה שם מביא לחילזון שצובע כל מיני גוונים? אומר, מדרש שמובא ברבנו חיים פלטיאל על התורה, כי שפע מינקלו ספוני כמוני חול שבימים ספון דבר טוב, וזהו חילזון, והוצאים ממנו כל מיני צבעים. זאת אומרת, עושים ממנו כל מיני צבעים, החוכמה היא איך לעשות איתו גם חלט. זו החוכמה, והחילזון הזה בעצם, הנה בבקשה בשבילכם, אז בעצם אם שוברים את החילזון, כאן, בסדר? יש לו בפנים בלוטה, בתוך הבלוטה הזאת כנוס. אני מזכיר רגע, תוספות בשבת, נראה אותו בהמשך. כנוס דם חילזון, נפקד פקיד. כנוס דם חילזון, חותכים את אותה בננה צהובה, נראה אותה בהמשך בצורה יותר ברורה. חותכים אותה, ויש בפנים דם שיש בו צבענים. צבענים, כחול וצבען אדום. כן? אז אותה פורפורה, אנחנו מסתכלים בחז"ל, אנחנו מוצאים את הפורפורה בחז"ל, בעניין התכלת. רבי פנחס אומר, מרדכי יצא מלפני המלך מלבוש מלכות תכלת בחור, רבי פנחס אומר, מלך מרדכי על היהודים. מה המלך לובש פורפרים, כך מרדכי לבש פורפרים. משל ימי מלכים, אומר המדרש רבה, בשמות, שהיה פדגוגו נכנס אצלו לבית סניגוריה על בנו, והמתיירא מן העומדים עליו, שמא יפגע בו. מה עשה המלך? רוצה להרגיע אותו? הלבישו פורפירה שלו, את הבגד הפורפירה שלו, שיהיו רואים אותו מתיירים ממנו. אנחנו רואים שהפורפורה, זה חז"ל, מכירים את הדבר הזה שנקרא פורפורה. אומר לנו הראש, זה עוד אחד. רביה אומר לנו, בגרסינא בירושלמי, מתי קוראים שמה בשחרית, משקרים בין תכלת ללבן, רבי אליעזר אומר, בין תכלת לקרתי. אומר, הרביה, יש לו ירושלמי, אין לנו את כל הירושלמי, לרביה היה ירושלמי על הברכות. אומר הרביה, בגרסינא בירושלמי, בין תכלת לקרתי, בין פורפרים ובין פרפינים, והוא מילים שקוראים בלשון לעז פורפירה. זאת אומרת, מה זה הפורפירה? מה זה תכלת? אומר הירושלמי, תכלת, פורפרים, כן? ירושלמי מפורש, שהרביה מביא אותו, וכך גם יש באחרונים, כי זה נקרא פורפירה במלכה, בגד תכלת,
בלימודי הצילות לאריזה, לפורפורה, אומר על המרגליות בגד תכלת, וכך גם ספר המדרש הגדול, שכן דרכם של מלכים, פורפירה שלהם תכלת. ואומר לנו הראש במסכת תענית, הוא אומר לנו על רבינו מאיר, על רבו, המהר"ם מרוטנבורג. ועוד כתב רבינו מאיר, אבל ציצית נהגו קדמוננו, אנחנו מדברים על מהר"ם, שהוא ראשון, והוא מעיד על מנהג קדמון, זאת אומרת, זה מנהג קדום ביותר. בכל ארץ אשכנז, שלא להתעטף בציצית בתשעה באב, סמכו הקרא, לכתיב בצע אמרתו, ואומרים על במנהג שלך, בזה פורפרין, דידי אומר הראש, ואין ראיה מכאן. הראש לא הבין את הקשר בין הטלית לבין הפורפירה, בין הפורפירים. אבל אם אנחנו מבינים שתכלת זה פורפירה, תכלת היא בטלית, אז אנחנו מבינים את הסמכוה הקרא של אותם קדמונים. כן? כותב בזה פורפירה דיליה, משנה ברורה מביא, זה הטלית, שליח משמן ארץ, תפארת ישראל, משנה ברורה, עכשיו בסעיף קטן, א', באור החיים תנ"ה, א', בסדר? ויש לנו עוד בר אחרונים שמובא, שהגיבורים כותב רמז היה מניקה פורפירה עבור החילזון שצובעים בו תכלת, התועפות ראם והחילזון שצובעים בדמות תכלת, הוא הנקרא חילזון, אדוני פורפור שנקה, שנקה זה חילזון. הרש"ר הירש מביא את זה חילזון, שזה גם כן פורפור שנקה, והרחבות העיר כותב רק צבע דם פורפר שנעשה מדם דג שנקרא הדג פורפר, זה חוות יאיר. וגם מובא באחרונים את מה שהזכרנו, מה שמובא בספרי מהומות העולם, אחרי בהמשך עוד קצת על זה, וכדבר הזה גם ממש כתבו גם ספרי אומות העולם, זה היה הבץ כותב, משמע שהיה מצוי בים הגדול וכן נודע גם בפי המחברים, זה הרד"ל, זה המחברים שמדברים על אותו מורקס שהיו מייצרים ממנו את התכלת. זאת תמונה שאני צילמתי ביוון, זה איזושהי בסטה שמוכרים שם שרצים למאכל, ויש פה גם כן סל עם אותם פורפירות, ושאלתי שם מה כתוב פה, איך קוראים לזה? אז אמרו לי, פורפורס, כן? השם הזה פורפורה של החילזון התכלת של המורקס, עד היום ככה הוא נקרא, שום דבר לא השתנה. מה שמובא בחז"ל, מה שגם כן היום ביוונית, אותו דבר. עכשיו תאזינו טוב. אז זה צילום מאוד נחמד, שככה הם קוראים לזה, כן, פורפירה של הרבה צבע. נדבר בזריזות על מקום מציאת החילזון, כולנו כמובן יודעים, כולנו כמובן מכירים, זבולון המקום משכון, כן, שזה גם התיכון, חלקת זבולון, כולנו מכירים. סליחה, תכלת זו ארגמן מיהיה מי שהיה מחשף, שזה יהיה יוון וקפריסין. הקורמים ביובים, סלמת דצור ועד חיפה, ברור שזה כמובן בים הגדול, זה המקומות שהם נמצאים. בתל דור, שזה באזור זכרון יעקב, מצאו כל מיני בורות וכל מיני תעשיות, שקמונה ממש במבואות של חיפה. אפשר לסייר שם, לא תראו שם תכלת, לא תראו שם זה כמובן, אבל שם היה תעשיות של צבע, כל מיני דברים, נראה בהמשך. זאת תמונה שאני צילמתי בתל דור, יש פה בריכות, חצובות בסלע על שפת הים, פה, ואומר לנו אריסטו, מסיבה זו, דייגים, כמה החלזונות ששואלים אותי, כמה ציציות אפשר לעשות מחילזון אחד, ואז אני אומר, תשאל הפוך. כמה חלזונות צריך בשביל ציצית אחת? התשובה זה 20 חלזונות. אנחנו מדברים על סיר של צבע, אנחנו מדברים על אלפים, על כמויות מאוד גדולות שצריכים להיות חיים כדי ליצור ציווה, שהצבע יהיה כמו שצריך, החלזון צריך להיות חי. נראה את זה, זה גמרא בשבת, שהחלזון חייב להיות חי, צריך כדי לשמר אותו, צריך לשמר אותו בתוך מים, מי ים, דווקא. אז יש פה איזשהו צירוף וצריך כמות. אז יש בריכות על שפת הים, זה הדבר הכי פשוט לעשות, וכך גם אריסטו מספר לנו, ומסיבה זו הדייגים מחזיקים את בעלי החיים ברשתות עד שהם אוספים מספר מספיק ויכולים לטפל בהם בשעות הפנאי שלהם, כן? מי שרוצה, יש פה גם את הקישור המדויק, איזה ספר, מי שרוצה למצוא את זה, תראה את זה בפנים, לא, הכל כתוב, אפשר לפתוח את הספרים הללו, נגישים, ולראות את זה לבד, אז זה מה שאריסטו מספר לנו, זה בעצם המציאות שזו, כן? זה נחמד מאוד, יש לי גם מטבע, הציג של מטבע כזה, זה בעצם מטבע צורי שיש עליו את הנשר כמובן, שזה סמל של רומי, ויש פה גם כן חילזון, שזה בעצם סמל הכלכלה של התעשייה שם. הכלכלה של לבנון הייתה בנויה לדבר הזה, כן? חלק מאיי אלישע היה מחסך על העיר צור, הפסוק אומר, כן? וגם פילינוס בספר לנו
באסי הסגול הטוב ביותר הוא של צור. זאת אומרת, היה שם תעשייה של צור, בצור של תכלת, והיו מרוויחים מזה. זה מקביל לתקופה שזה מתחיל להיות רק לקיסרים. תעשייה יוקרתית. כן. זה סמל. נכון מאוד, וזה בעצם סמל מיוחד מאוד שלהם, ולכן ראו לנכון להטביע אותו על המטבעות. אגב, זה איזה שהם ערימות שמצאו גם ערימות של כהה קוצים, שזה ליים של צבע כחול, וערימה נפרדת לאדום וסגול, שזה אדומת הפה וחד קוצים. מצאו את זה בנפרד, זו עובדה מאוד מעניינת. זה אני ראיתי בשניהם, ראיתי אותם בתערוכה שהייתה לפני 6-7 שנים בארצות המקרא, מוזיאון ארצות המקרא. יש פה את השיירים של אותו סגול שמורכב מאדום וכחול, אנחנו יודעים. זה בעצם איזשהו חרס מתל שקמונה, וזה גם כן מצאו חתיכת בד. כידוע שבדים לא מוצאים היום, עתיקים. המקום היחיד שמוצאים בו בדים זה רק במדבר יהודה. תנאי היובש מאפשרים שרידות של אותם דברים, ולכן מצאו שם חתיכה שזה, בדקו את זה וראו שזה מגיע מאותו ארגמון, משם זה המקור שלו. אז זה הדבר. טוב, עכשיו נדבר קצת הלכה, אז חידוש קיום המצווה. אז יש מי שאומר, תשמע, שיבוא המשיח, עזוב אותי עכשיו ממצווה, שיבוא המשיח, נעשה. אבל מה לעשות? שאף אחד לא לקח מחק, טיפקס, ומחק את מצוות התכלת מתרי"ג המצוות, וגם הרמב"ם מביא את כל ההלכות, גם הלכת המשיחה, אבל הריף, הסמ"ג והראש מביאים רק הלכות בזמן הזה, וגם הריף, גם הסמ"ג וגם הראש מביאים כל הלכות תכלת להלכה ולמעשה. זאת אומרת, כן, המצווה קיימת, צריך לקיים אותה, אנחנו מחויבים בה, היא לגמרי אחת מתרי"ג מצוות שאנחנו מחויבים לקיים. אגב, מה הם לא הביאו הראשונים? הם הביאו הלכות תכלת. מה הם לא הביאו? תנו רבנן, חילזון זה גופו דומה לים. רק רגע, אבל כתוב סימני החילזון. יש סימנים, למה לא נפסק להלכה? טוב, מפורש בראשונים. חילזון זה גופו דומה לים, בריאתו דומה לדג וכולי, זה לא סימני כשרות. זה לא סימנים של כשרות כמו סימנים בעופות, ולא כמו סימני כשרות בדגים, לא קשור בכלל. פרשייה נפרדת לחלוטין, מדובר בדברי אגדתא, שאינם להלכה. אז חז"ל מספרים לנו, לפיכך דמה וקרים וכולי, דברי אגדתא בלבד, כך רואים בראשונים, והאחרונים גם כן בפשטות מתייחסים לזה כחובה גמורה, גם בזמננו, כותב המהר"ל, בחדשות. וסבראו, שמא יחזור דבר לקלקולו שיתחלת מצאו, שכן אתם וכולי וכולי, כן, אותו לכזון בים המלח, כתב סימני וקל היה לעשות תכלת, אז בפשטות, כן, יש לך, שמא יחזור דבר לקלקולו, שמא יחזור המצב שיהיה לנו חילזון ביד ונוכל לקיים איתו את המצווה. הלבוש מתייחס לזה גם בפשטות, כן? כמו שחייב האדם, כתיב לבוש התכלת, כמו שחייב האדם לבוש התכלת בציצית בכל יום, אם יימצא, כי נוכל להלביש עצמו ואלו הדינים, מגן מדובנה כותב, ולולא שקיבלנו שנתחלת מעכבת הלבן בזמן הזה, אפשר היינו מחזרים אחריו, כשהיינו שולחים למרחקים להביא את רוב ולולב וכולי. זאת אומרת, בסדר, אנחנו יכולים לצאת ידי חובה גם בלי זה, לכן אנחנו לא מוסרים את נפשנו על הדבר, כמו שאנחנו מוסרים את נפשנו על מצוות 4 המינים, אז אפשר עדיין לקיים את המצווה, יוצאים ידי חובה, אמנם לא בשלמות, ולכן אנחנו לא מוסרים את נפשנו, מתרץ ומצדיק את הדבר, מלמד זכות, מדוע אנחנו לא מוסרים את נפשנו על מציאת החילזון. והחלטת שלמה כותב, אין הדבר מוכרח שלא ימצא תכלת אף בזמן הזה, אם יעמוד על כל הבדיקות כמו שזיקם הרמב"ם בהלכות ציצית. אז הבאנו גם כן פייסות שקשור לבית המקדש העניין הזה, אבל לפני המשיח, לפני ימות המשיח, ודאי שהתגלו רזים תמירים, וכמו שהתגלו רזים תמירים, גם כן זה סוג של רז, סוג של דבר שנסתר ברמה מסוימת מאיתנו, שנגנז באיזושהי רמה, שכמו שהשמש לוקח לזמן לשקוע במשך מאות שנים, 500 שנה אחרי חורבן הבית, אנחנו יודעים שגם כשהשמש זורחת, היא לא זורחת בפעם אחת, מה שכתוב גם כן, כמעה, כן? כמעה, אז השמש זורחת כמעה, והקדוש ברוך הוא כל פעם נותן לנו איזושהי מתנה של ארץ ישראל, קיבוץ גלויות לארץ, פתאום איזה תכלת, פתאום מגלים עוד איזה משהו, כל פעם איזושהי מתנה, אנחנו מקבלים את זה כמעה,
וזה חלק מהתהליך. אם זה להבנת העניין, כן, אם זה לא, אם זה אז בסוף. צריך לדעת שרבי שמשון מוסטופוני, שראה כן, דברי דברי אז כן, מה, שיהיה אדם אחד שיגלה את זה לפני המשיח. הוא אמר שיגלו את זה לפני, וגדולי הדור יגידו שזה לא אמיתי ואין להקשיב להם. אז יש בזה שתי גרסאות, האם יסכימו עמו, יש גרסאות שלא יסכימו עמו, אין לנו את הכתבים המקוריים שלו, וזה רק מובאות בשמו, ולכן, כן, אבל זה נכון ש... טוב, ספק תכלת, אז אני רק אציין בקצרה, אם יש לנו ספק תכלת, אז יש לנו את הראש שכותב שאפשר לשים לכתחילה, אז היום ספק תכלת, אין בזה שום בעיה, אבל בזה כבר 4 חוטים אומר הראש, ראש מלכות ציצית, סימן ו'. כן, אבל בית בת 4 חוטים שיש בהם בית חוטי תכלת, יכול לתת בה בית חוטי קלה אילן לשם לבן לכתחילה, יכול לשים גם חוטי קלה אילן. הוא לא מהרמאים, הוא לא אומר לנו, תשמע, זה תכלת. לא, הוא אומר לך, תשמע, אני יודע, תקשיב, זה קלה אילן, שמתי קלה אילן, זה יפה לי, זה נחמד לי, אין שום בעיה לשים את הדבר הזה, וגם החזון איש שהתייחס לכחול, אני בכוונה אומר כחול, של האדמו"ר מרדזי, הוא כותב במבוא בשמו בשם מעשה איש, בספר מעשה איש, מראה מעל החזון איש, כן, והוא כותב, הלא אין שום היזק בדבר להטיל ספק תכלת, ולא יצא צילו של ספק, הלא היו הגדולים, אזי מקבלים אותו, אם ככה עליו באמת החזון איש לא היה לו, מה, לא היה לו צל צילו של ספק? לא, לא היה לו. לא היה לו צל צילו של ספק. מדוע? כי הבינו שזה, כמו שאתה צודקים, שזה סינתטי. זה סינתטי, זה פשוט סינתטי, אין בזה צבען. זה סינתטי לחלוטין, אפשר להפיק אותו מדם חמור, ולכן זה פשוט לא רלוונטי. לא מתחיל לייצר, אבל אם באמת יש משהו שהוא ספקי, אז מה דעת החזון איש? הלא אזי, הלא היו הגדולים, אזי מקבלים אותו, זוהי דעת החזון איש. טוב. הזכרנו אותם עכשיו. טוב, אני אדלג פה על הדברים, אנחנו רוצים להמשיך. טוב, בואו נראה מהם ההגדרות של חילזון. מה זה חילזון שכתוב חילזון? ואנחנו זוכרים את הדג של האדמו"ר מרדזי. אני אומר, תזכרו את הדג של האדמו"ר מרדזי מהצד, ותנסו כל הזמן לעשות את ההשוואה, איזה מסתדר לכם עם מה שאנחנו מראים פה. בסדר? זה תרגיל. טוב, אומר הפסוק, שנאתך לא בלטה מעליך ורגלך לא בצק הזה 40 שנה, אומר רש"י, ענני כבוד היו שפים בכסותם ומגלצים אותם כלים מגועצים. ואף קטניהם כמו שהיו גדלים היה גדל לבושם עמהם, הלבוש הזה של חומש שגדל עמו. זאת אומרת, מה זה חילזון? יש לו איזשהו לבוש שגדל עמו, כן? לבוש מסוים שככל שהוא גדל, כך הלבוש הזה הוא גדל עמו, וכך גם בפסיקתא דרב כהנא. מה לחילזון הזה כמו שהוא גדל נחתיקו, גדל עמו, ולא צריכים לכבוס את זה וכו' וכו'. אז אנחנו רואים שחילזון יש לו לבוש שגדל עמו, זה דבר אחד. דבר שני, אומר לנו הרמב"ם, במסכת כלים, אומר לנו הרמב"ם, והצדק של בעל חי הימי נקרא חילזון, כן? אז אומר לנו הרמב"ם פירוש המשניות, מסכת כלים, מה זה אותו צדף? מה זה אותו חילזון? זה צדף. אומר לנו הרמב"ם, חילזון הזה הוא סוג של צדף, כן? אז אנחנו יודעים מה זה צדף, איזשהו... זה לא דעת שיעה. אני אתן פה, רק רגע, אני אתן לכם פה עכשיו, תעבירו את זה ביניכם בשקט, כן? אתן לכם ככה כמה זה נשאר פה, זה חלזונות, תעבירו ביניכם, זה צדפים, כן? אין צדפים, אבל זה קורחיות, צדפים, כן? אז זה בעצם התנאי השני, שאנחנו רואים, תראו של הרמב"ם, אומר לנו הרמב"ם, החילזון הוא סוג של צדף. ודבר נוסף, רבי אברהם בן הרמב"ם כותב, על חוצי החילזון, מסכת שבת, אומר רבי אברהם בן הרמב"ם, כפציעת אגוזים. זאת אומרת, כמו שאני לוקח אגוז, מפוצץ אותו, לוקח פטיש, מכה בו, לוקח מפצח אגוזים, מרסק אותו, זה אותו דבר, זה נקרא פציעת חילזון, מרסקים אותו, כן? ככה זה נראה. רואים את הבננה? בננה צהובה. זה הבלוטה של הצבע. מי שרוצה לראות במה שחור כדיו. טוב, אז מה שהוא מצביע פה בעצם, יש פה את הבלוטה הצהובה, בפנים כנוס כל הצבע,
אגב, הצבע הזה הוא לא מחומצן, לכן לא רואים את הסגול, לא רואים את הסגול שנמצא בפנים, כי הוא לא מחומצן. מלבד איזשהו אזור שיש שם אור ממש דקיק, ששם זה קצת מתחמצן, אז אפשר לראות את הגוונים של אותו צבע של החילזון. זה כפציעת האגוזים. מה עוד מובא בראשונים? חילזון, תולעת שיוצא מן הים אחת ל-70 שנה וצורבים בדמות חלת. זה חילזון תולעת, ואין לו אור, ולא שייך למי מה מקלקל בחבורה. רואים שזה סוג של תולעת, בעצם תולעת שנמצאת בתוך הקונכייה. אז בעצם אנחנו רואים שיש לנו בעצם איזשהו לבוש שגדל עמו, שהוא אומר לנו הרמב"ם שזה צדף. בתוך הצדף הזה שמנפצים אותו, כן, פוצעים אותו כפציעת האגוזים, יש גם כן איזושהי תולעת, כן? תחשבו כל הזמן על הדג שהאדמו"ר מרצים, תנסו להבין אם זה קשור אחד לשני, וגם כן אנחנו יכולים לראות את הלשון של חילזון. מה זה נקרא חילזון? אז בלשונות זה מובא חלזון, אין חלזון בערבית, כל מיני הגיות בערבית, באנגלית זה נקרא סנייל, כן? ויש לשון כזאת בצרפתית שנראה עוד רגע, זה נקרא לימץ בצרפתית. כל מי שיודע אנגלית יודע שסנייל יודע בדיוק איך זה נראה, חילזון. לא סוג של דג, אלא סוג של חילזון, כמו שאנחנו רואים כאן. חילזון כזה, זה נקרא סנייל באנגלית וגם לימץ בצרפתית. הבנתי שיש עוד שם בצרפתית יותר נפוץ היום בזמננו לחילזון, אני לא יודע צרפתית. אבל זה הדבר הזה שקוראים לו סנייל, הדבר הזה שקוראים לו חלזון, וכל מיני הטיות שונות, זה נקרא חילזון. אז זה בעצם... חילזון, כן, ככה זה נשמע. ככה זה נשמע. חילזון, ככה זה נשמע בערבית. והוא ישאל אותו, מה זה חילזונו? ישר הוא יגיד לנו, זה חילזונו. וזה מה שהזכרתי על לימץ, מה שמובא בראשונים. רש"י בזה משקדש חילזוני, לימץ בלעז מין חילזון, חומת לימסה, חילת בריאתו, וכך הרבה מגרשון חילזון קוראים בלעז לימץ. אז זה בעצם הדבר, ואנחנו מבינים שאלו הם התנאים. תולעת, צדף, איך שהרמב"ם כותב, שבשוגג עליהם, פציעתו כפציעת האגוזים, חילזון, חילזון, אחד זה נמצא, הכל סנייל, הכל אותו דבר. חילזון עוד חלק, אז בואו נראה מה זה אותו חילזון, הבנו מה זה חילזון, בואו נראה קצת מהו חילזון עוד חלק, אז הגמרא אומרת לנו, חילזון זה, תנו רבנן, חילזון זה גופו דומה לים, בריאתו דומה לדג, ועולה אחת ל-70 שנה, ובדמות צד מתחילת, לפיכך דמיו יקרים. מה זה הדימוי הזה? רש"י אומר, דתחילת אינו דומה לים לרקיע כל כך, אלא דומה לדומה, איזשהו דמיון אנחנו מחפשים. המשנה במסכת מידות אומרת שהאחד דומה לארי, מה הארי צר מאחריו ורחב מלפניו, אף האחד צר מאחריו ורחב מלפניו. זאת אומרת, איזשהו דמיון של צורה, ובוודאי בשטות אנחנו לא נגיד שאותו אחד דומה לאריה, אבל יש איזשהו צד של דמיון, וכך גם חז"ל באגדת, דברי אגדת הבאים, ואומרים לנו, יש איזשהו צד דמיון בדברים שאנחנו עכשיו מציינים, לאותו חילזון גם כן, אז אנחנו צריכים להבין, רק זה לא ממש אותו דבר, אלא איזשהו צד של דמיון. יש כאלה יגידו, גופו דומה לים, נוף של הים, פירוש נחמד. אני חושב שהפירוש האמיתי הוא בעצם הדבר הזה. זאת אומרת, כל מי שהולך לחוף הים, כל מי שהולך לים, מסתובב, ישר רואה את הדבר הזה. בעצם כמה לים נכסים, הים עצמו הוא ים, המים נמצאים בתוך הים, הסביבה הימית היא בעצם הים, והחילזון הזה דומה לסביבה שלו, דומה לסביבתו, לפיכך דמיו יקרים, קשה מאוד למצוא אותו, קשה מאוד לזהות אותו. כן? אומר לנו הראב"ד בהקדמה לספר יצירה, והמשל בזה, כן? כשבע ימים מנקוס, מונה תמוני חול, והמשל בזה, כי חילזון אפשר לעבוד עליו בגלל הדגים ובגלל הצומח, כי הוא חי מתנוענע, הוא מחליף מקומו, כי הוא נורץ את הקרוע בארץ. מצד אחד זה איזשהו אבן כזאת, מצד שדומם, מצד שני יש לה צמידה ביולוגית, הוא מיני תחף כזה שנדבק על הצות שנדבקות אליו, וזה נראה כמו בכלל צומח, הוא נורץ את הקרוע בארץ, והוא כן מתנוענע קצת, ובכל זאת טורף ואוכל מה שמסביבו, אז הוא חי, דומם, צומח, לא ברור לגמרי במה מדובר. זה הדבר, זה המשל שהראב"ד אומר לנו בהקדמה לספר יצירה. תראו מה זה דומה לים. אחד מהדברים פה הוא חילזון, אתם לא תזהו מה הוא הדבר. רק אם אתם תכירו, אתם תבינו שזה חילזון. אתם רואים את הצמידה הביולוגית שלו? אתם רואים את התחת? הוא נראה כמו צמח, ממש דומה לסביבה. גופו דומה לים. פשוט, לא צריך להסתבך. לא צריך להסתבך. הרבה יצוק חשב שגופו דומה לים, לגוון של המים של הים.
בסדר גמור, אפשר להבין את זה. אפשר בהחלט להבין את זה. אפשר בהחלט להבין את זה. באמת יש ברייתא שאומרת מה נשתנות חלק בכל מיני צבעונית, שם מדובר על הגוון של הצבען. שם באמת זה דומה לים, הגוון של הים, נוף הים, כן, המים. אבל פה אנחנו מדברים על גופו. הגוף שלו דומה לגוף לסביבה שלו, כן? דומה לסביבה הימית. בריאתו דומה לדג, אומר רש"י, תבנית דיוקנו. אומר, מה זה בדיוק התבנית דיוקנו? כן? אומר הספר הערוך, סנדל, דומה לדג של ים, שהוא רחב ודק באחד כלפי ראשו, מזכיר לנו את אותו דבר, אחד דומה לארי, כן? אז יש לנו פה בעצם את הראש של הדג, יכולים לראות את זה גם פה במציאות, זה הראש של הדג וזה הזנב שלו, בסדר? זה צורה כללית של דם, של הבריאה שלו שדומה לדג. כן, יכולים לראות הרבה דברים אחרים שאין להם את הצורה הזו, זו יש לו. יכול להיות שיש עוד חלזונות כאלה. פה הברייתא אומרת לנו שהחילזון של התכלת יש לו גם את זה וגם את זה וגם את זה. אבל זה לא אומר שאין עוד חילזונות שדומים לדג, יש אולי. אבל פה יש גם וגם וגם, ויותר דומה לדג, אז יש גם לשונות לרש"י קצת אחרת, וככה משמע גם, ככה הרמב"ם גם כותב. הרמב"ם כותב, הוא לא כותב בריאתו דומה לדג. לשון הרמב"ם, והוא דג. מפה אדמו"ר מרצים מבין, אז הוא דג, אז צריך לחפש דג. לא, אבל מה הרמב"ם למד? הרמב"ם למד והוא דג, כן? שרש"י כותב, הוא כמין דג קטן מולכת ה-70 שנה, מה זה והוא דג? הוא בעצם סוג של בעל חיים ימי, זה לא חילזון רגיל. והוא דג, בריאתו דומה לדג, צורת חיותו, בריאתו, צורת חיותו, היא כדג. זאת אומרת, הברייתא בא להגיד לנו בכלל שלא מדובר בחילזון יבשתי, אלא מדובר בחילזון ימי. ככה יש גם לשונות ברש"י בכמה וכמה מקומות, גם כן המשמעות. ככה, ועולה אחת ה-70 שנה, זו השאלה שכולם שואלים, עולה אחת ה-70 שנה, תגידו, באמת עולה אחת ה-70 שנה, זה יכול להיות משהו בתג הזה? טוב, אז עולה אחת ה-70 שנה, גרסה 7 שנים. כן, אז יש ככה ויש ככה, על כל פנים, אבל מה שאנחנו רואים, אומר רש"י, חילזון, תולעת, שיוצא מן הים אחת ה-70 שנה. הוא יוצא מן הים אחת ה-70 שנה. רק רגע, אז אותם, אבל היו יוגבים, היו ציידים שצדים אותם, הם לא התפרנסו אחת ה-70 שנה, הם לא חיכו עם סטופר ל-70 שנה, שמא יעלה אותו חילזון שבדיוק הגיע זמנו אחת ה-70 שנה לעלות, אלא ודאי שהם צדים אותה, כמו שהיינו באחרונים. כן, שכן צדי חילזון, כמו שהיינו בעתירים, הם מתפרנסים מזה, הם צדים אותו, עולה מעצמו, מאחת ה-70 שנה, כן? וכך גם אנחנו רואים הרבה מאוד לשונות בחז"ל, עולה אחת ה-70 שנה זה מטבע לשון, שבעצם באים להגיד פעם אחת בהרבה מאוד זמן, משהו מופלג ביותר, מטבע לשון, מכירים הרבה מאוד, יכולים לראות הרבה מאוד מובאות, על החרוג, על אותו אומר אמן יש מרבה בכל כוחו, כן, בית דין מסנהדרין ההורגת אחת בשבוע נקראת חולנית רבי אלעזר בן עזריה באחת ה-70 שנה, הכוונה היא לעיתים מופלג, באופן מופלג ביותר, זה הכוונה, וכך גם האחרונים מפרשים. וחילזון באמת עולה על המים, רק פעם אחת ל-70 שנה, כלומר, אומר הנר ערוך, לזמן מרובה, על ידי איזו סיבה. יכול להיות שיהיה איזשהו צונאמי, איזשהו אירוע קיצוני, שיגרום לו לעלות, כן? וכך גם המערב כותב. כי גזר דין 70 שנה, כל זמנו של אדם בעולם, זה, ואומר הרדב"ז, במקום הזה לצדי חילזון, משמע שהיו צריכים לצדו. כותב לנו, אריסטו לא צריך להציג, לפני 2,500 שנה, 2,300 שנה, מספר לנו אריסטו איך הם צדים אותם. אומר אריסטו, דייגים בעבר נהגו שלא להניח סלים ולצרף אותם לפיתיון, כך שלעיתים קרובות מאוד החיה ירדה והמשיכה למעלה. אומנם נכון עכשיו לדייגים מהצדדים סתם כך שבעל החיים נופל, הוא לא יובד, בעל החיים נוטה יותר להחליט, הוא מסביר בדיוק כאלה תופעות הקשורות לפורפירה או למורקס, אז הוא מסביר בעצם איך היו צדים אותם, הם מורידים איזשהו סלי נצרים, סלים בפנים פיתיונות, אחרי זאת היו נמשכים לאותם פיתיונות ולאט לאט ממלאים את הסל, וכך היו בעצם מעלים אותו על פני המים. עוד רגע. נחזיר את זה. עכשיו העובד המקור רדיו מוציא את הרשת מתוך המים, שמשאירים אותם במים, שינו כמה שיותר טריים לעבודה. רואים סל מלא, בעצם מה שעושים אותם, אחר כך שוברים
אותם כשהם חיים, ומוצאים להם את אותם בלוטות. רואים פה ניסיונות? איך הוא תפס? הוא שם המון בשר? ניסיונות. הוא שם בשר, כמו שאריסטו מתאר? או ככה, או היום יש לא, איך הוא צלילה, תפס? אתה יכול לצלול, אתה יכול לשים מלכודות, אני לא יודע בדיוק שם בספציפית איך הם עשו את זה, אבל אפשר ככה ואפשר ככה. באמת, לפי כך אתה מהמחקרים, יש פה מחירון בשוק של רומי, כמה זה היו שוקלים את זה בזהב, מדובר על עשרות ומאות אלפי דינרים לפאונד של תכלת צבוע. מדברים על משהו מאוד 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 יקר. אומר הרמב"ם, כיצד צובעים תכלת של ציצית? לוקחים את זה במשוררים טוריסטים, רק מבין החילזון הוא דג והוא דג, שדומה אינו לעין הים ודומה שחור כדיו וגם מלח הוא מצוי ונותנים את אדם ליורה וכו' וכו' נראה בהמשך. והוא דג, אז הסברנו, והוא דג, הרמב"ם לומד, בריאתו דומה לדג, הוא חי במים כדג, אומר, כן, אותו רמב"ם כותב, ואותו הצדף הוא צדף של בעל חיים נקרא חילזון, זאת אומרת, הרמב"ם מבין שמדובר בצדף ולא בדג, כמו שאנחנו מכירים, זה הרי אותו רמב"ם. זאת אומרת, הוא הבין שפשוט מדובר בבעל חיים ימי. למרות, כן, הוא בעצם סוג של חילזון, כזה דבר, הוא קורא לו דג לאותו צדף, למה? כי הוא חי במים. כן, אומר הרבי אברהם בן עזרא על הצפרדע במכת צפרדע במצרים, והמפרשים נחלקו במידת צפרדעים ורבים אמרו שהוא מין דג, נמצא במצרים, יקרא בלשון הרב אל תמסך, קרוקודיל, ויוצא מן הנהר וחוטף בני אדם. זאת אומרת, בלשון הראשונים, גם קרוקודיל, גם תנין, נחשב דג. למה? כי הוא בעל חי שחי במים, וכך גם בהגדרות במילון אוקספורד, גם כן ההגדרה של דג, של פיש, כן? זה אין animal living in water. זאת אומרת, כל בעל חיים שחי במים נחשב לדג. דמו שחור כדיו, אז ראינו לפני כן את אותו אזור שבו הוא מתחמצן, אבל אם ניקח המון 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 בלוטות, זה מדובר על סגול, אדום וכחול מעורבים יחד, מרוכז מאוד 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 מאוד. מה אנחנו מקבלים? דמו שחור כדיו. רואים פה את הסגול בצדדים הזה. פה זה לא פחות מרוכז, כן? פה זה ריכוז מאוד גדול, לכן דמו שחור כדיו. ובים המלח הוא מצוי, אז כמובן שמדובר עם המלח בלשונו של הרמב"ם, זה הים התיכון. מי שרוצה מובא בזה, יש פה מאוד מעניין, בראש המשניות במסכת כלים, שהוא מסביר על אותו עוגן, כן? יעשו בספינות הגדולות עוגן מעץ, ימלאו אותו מים לשתות בו כל אנשי הספינה, והוא אשר יקרא בור ספינה. ותמצא אותו בספינות אלכסנדריה, שהספינות אשר ילכו בהם מארץ ישראל, אלכסנדריה, של דרך היחידה ממצרים, אלכסנדריה לארץ ישראל, כמובן שזה דרך הים התיכון, הספינות הגדולות שהן ייכנסו בתוך ים המלח, כלומר ים התיכון בדרך מאלכסנדריה במצרים לארץ ישראל, זה בתוך ים המלח, כלומר הים התיכון, כלומר הים המלוח, למעשה ים המוות אצל הרמב"ם זה ים המלח שלנו, וכשהוא אומר ים המלח, הכוונה היא הים המלוח, שזה הים התיכון. הוצאת הצבע כשהוא חי, אז הגמרא אומרת, והגמרא שואלת ולחייב משום נטילת נשמה לפוצע חילזון, אז הגמרא אומרת, רבא אמר, אפילו תמש אמצעו חי, למה הוא פטור? מה הסיבה שהוא פטור? מתעסק בו אצל נטילת נשמה מאחר שאינה צריכה לגופה. בעיה, ורבא דאמות הרב, מודה רבי שמעון בפסיק רשע ולא ימות. הגמרא שם יחד, וכמה דין בן שמעת פניחה ליחד דלית לציבר, רש"י אומר כדי שהצבע יהיה צלול וראוי לצביעה. זאת אומרת, כמה שאנחנו רוצים שהוא יהיה חי. יש חובה שהחילזון יהיה חי כדי שהצבע יצא כמו שצריך. וכך גם כותבים חכמי אומות העולם, פילינוס כותב. זו נקודה נהדרת לקחת את הדג בחיים, וכאשר הוא מת, הוא יורק את המיץ הזה, ואז הצבע נעלם. והדייגים דואגים לשבור את החיה, כך אומר אריסטו, כן, שהוא פילינוס, את אריסטו שהיה לפניו, לשבור את החיה לחתיכות בזמן שהיא עדיין בחיים, שכן אם היא מתה לפני השלמת התהליך, היא מקיאה את הפריחה, שזה בעצם אותו צבע, את אותו בננה, את אותו פרח הם קוראים לו, ככה הם בלשונם, אז הוא מוציא את זה, וככה זה נאבד. באמת, אם מנסים לעשות צביעה על ידי חי, אנחנו מקבלים צבע שהוא כהן, על ידי מת, אז זה גם הורס את כל הצבע. אם יש לי חלזונות מתים, מעורבים בחיים, גם הצבע של החיים כבר לא טוב, זה פשוט מקלקל את כל התערובת. אז זה דברים, מה שנקרא, מעשים שבכל יום, זה לא סיפורים שנשארים בגמרא, זה מעשים שבכל יום עם הארגמון כקוצים. מפקד פקיד, גם כן, שתי התוספות המפורסם במסכת שבת.
כן, קשה לריק. מכל מקום, בסדר, פתרת אותו על הוצאת הנשמה. מכל מקום, על נטילת אדם יחייב משום נטילת נשמה. חייב אותו על זה, והשיב רבנו דם חילזון ראוי לצבייה מפקד פקיד, ולא מחייב על אותו אדם משום נטילת נשמה. דיברנו על זה שבעצם זה לא דם חיותו, אלא זה בלוטה נפרדת. רואים לכם דופקים אותם אחד אחד? זו עבודה מפרכת של ימים ושבועות, של לפצח, לפצוע אחד אחד ולהוציא את יומם. יכולים לראות את הידיים שלהם שהן צבועות בסגול. מסתכלי אתם יכולים לראות בסגול. עושים את זה לאכול. למה הם עושים את זה? שתי ציציות. זה לציצית. זה החבר'ה של הציצית? כן. אז איפה זה? איפה הם עושים את זה? כל מיני יש בספרד, יש בתוניס, יש באיטליה, בארץ אסור. יש בארץ, יוון, קרואטיה, הרבה מדינות. איטליה זה רק ישראל? איטליה זה רק היהודים? אתה לא עושה את זה. הרב מכיר את המחקר של פרופסור קורן? כן, כן, אני אתייחס לזה בסוף, פשוט מחזיק לו את ה... כן, מצטער, אני ממש מצטער, אבל חבל שתפסיד, יש פה זוהר מדהים. אומר לנו הזוהר, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם זהב וכסף מופרש שתוטלת והארגמן, תכלת, די יומת ענייניים שטובה ביתראים בהם סמק מרוקה מוטלת סמק עם סיני נלמד וכו', ויריד גוון לדעבר עוד רגע נראה מה זה. יכולה גם נח לדעת חטא נפיל מגור סומך, ותנחיל את הרחק גוון סומך, הצבע האדום מתרחק, הצבע האדום יוצא, והיא צבע גוון תכלה או סומקה, היא לא אומרת חלש, והיא תגדר תכלה. יש פה אדום, יש פה כחול, מעורבים, האדום יוצא החוצה, עכשיו כחול, זה זוהר מפורש, זוהר פרשת שמות, קמ"ט עמוד ב', זה פשוט לא יאומן כיסופר. ויריד גוון לדעבר מה הפירוש, אז באמת כשזה לא מחומצן אלא מחוזר, שאני אסביר אחר כך אולי אם תרצו מה זה חיזור ומה זה חמצון, אז היורה היא בעצם בצבע זהב, בצבע זהוב, צבע צהוב, כי זה פשוט לא מחומצן, וזו הסיבה, זה מה שנקרא יריד גוון לדעבר, יורש, ככה התרגום, יורש גוון של זהב, מקבל גוון של זהב. מי שלומד את הגמרא במסכת פרק החלק מן ההלכות לא מבין, כן, טעם את היורה פסלה, למה צריך לטעום את זה? כדי שיביא די מהצבע מוכן. תסתכל ביורה, תראה אם הצבע מוכן. אי אפשר לדעת כי הגוון שבפנים הוא צבע צהוב. אתה לא יכול לדעת מה באמת במצב של הצבע בפנים, רק אחרי שאתה מחמצן אותו על גבי הצמר, אחרי הצביעה, אז אתה יכול לדעת. נתינת סממנים, הזכרנו את שיטת רש"י, שהסממנים צריכים להיות, הצביעה צריכה להיות צביעה טהורה ולא שום דבר אחר. לכן רש"י גם, רש"י בעצם דוחק, כלומר, כן, היית צביתו להם, שאל אותו אמורה, איך אתם צובעים את התכלת? אתה מורה שבא מארץ ישראל, תספר לנו איך אתם צובעים את התכלת, אז מסביר לו את כל התהליך, נראה את זה בהמשך. והוא אומר, ונותנים לי בסממנים. דוחק רש"י ואומר, למה צריך את הסממנים? מה שהיה פשוט לא שצריכה להיות צביעה טהורה. אומר רש"י, דרך הצובעים לשרות בגדים בצריף שקוראים דיצה. זאת אומרת, בכלל הכנת הצמר, ניקיון של הצמר, זה בכלל לא לשם הכנת הצבע, כי היה פשוט לרש"י שמדובר בדם חילזון טהור. והתוספות שמה, שואלים, דבר תראו, איך מערב שום דבר בעד התכלת. כלומר, פשוט שלכאורה זה צריך להיות צביעה טהורה לחלוטין. אומר תוספות בדוחק, ושמה, אם הסממנים לקראת תכלת, אם הסממנים לקראת תכלת, והקונטרס פירש וכולי, כי הוא אמר דחה לצד אחר, שזה בכלל להכנת, זאת אומרת, זה נדחק לכאן, והתוספות נדחקים לכאן, רש"י והתוספות כל אחד נדחק בדרכו. אומר לנו הרמב"ם בשפתו הנהירה, אומר לנו הרמב"ם דברים נפלאים, ונותנים כמו סממנים, כמו הקימוניה וחיות צבע, כדרך שהצבעים עושים. זאת אומרת, לא מדובר פה על סממנים שהם צובעים, מדובר על הסממנים כמו הקימוניה, שזה חומר סבוני, חומר ממיס, כדרך שהצבעים עושים, כלומר להמיס את הצבע, כדי שהצבע יוכל להיקלט בצמר. אבל האם הסממנים נותנים צבע? ודאי שלא. מה זה קימוניה? קימוניה זה צמחי מלאכה, שהיו עושים איתם פעם סבונים, מי שיודע. ככה היו עושים סבונים, שורפים צמחי מלאכה, ועם האפר שלהם בעצם מערבבים, וככה עושים סבון. זה בעצם חומרי המסה. אומר לנו הזוהר, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם זהב וכסף מופרש שתוטלת והארגמן, תכלת,
די יומת עניינן שכתובה ביתראים כבנים כסומת פרוקה מותרת סומת עם צילי נלמד וכולי וכולי ויריד גוון לדעבר עוד רגע נראה מה זה יכולה גם נח הדעת חטא נפיק מגור סומך ותנתין את הרחק גוון סומך הצבע האדום מתרחק, הצבע האדום יוצא והיא צבע גוון תכלה או סומקה היא לא חלש והיא תחדר תכלה יש פה אדום, יש פה כחול, מעורבים האדום יוצא החוצה, עכשיו כחול זה זוהר מפורש, זוהר פרשת שמות, קמ"ט עמוד ב' זה פשוט לא יאומן כי סופר ויריד גוון דדעבר מה הפירוש אז באמת כשזה לא מחומצן אלא מחוזר שאני אסביר אחר כך אולי אם תרצו מה זה חיזור ומה זה חמצון אז היורה היא בעצם בצבע זהב, בצבע זהוב, צבע צהוב כי זה פשוט לא מחומצן וזו הסיבה, זה מה שנקרא יריד גוון דדעבר יורש ככה התרגום יורש גוון של זהב מקבל גוון של זהב. מי שלומד את הגמרא במסכת פרק החלק מן ההלכות לא מבין, כן? טעם את היורה פסלה, למה צריך לטעום את זה? כדי שיבידה עם הצבע תסתכל ביורה, תראה אם הצבע מוכן. אי אפשר לדעת כי הגוון שבפנים הוא צבע צהוב. אתה לא יכול לדעת מה באמת המצב של הצבע בפנים, רק אחרי שאתה מחמצן אותו על גבי הצמר, אחרי הצביעה, אז אתה יכול לדעת. נתינת סממנים, הזכרנו את שיטת רש"י, שהסממנים צריכים להיות, הצביעה צריכה להיות צביעה טהורה ללא שום דבר אחר, לכן רש"י גם, רש"י בעצם דוחק, כלומר, כן, היי צביתו להם, שאל אותו אמורה, איך אתם צובעים את התכלת? אתה אמורה שבא מארץ ישראל, תספר לנו איך אתם צובעים את התכלת, אז מסביר לו את כל התהליך, נראה את זה בהמשך. והוא אומר, ונותנים לי בסממנים, דוחק רש"י ואומר, למה צריך את הסממנים? רש"י היה פשוט לא שצריכה להיות צביעה טהורה. אומר רש"י, דרך הצובים לשרות בגדים בצריף שקוראים ריצה. זאת אומרת, בכלל הכנת הצמר, ניקיון של הצמר, זה בכלל לא לשם הכנת הצבע, כי היה פשוט לרש"י שמדובר בדם חילזון טהור, והתוספות שמה, שואלים, דבר תמו, איך לערב שום דבר בעד התכלת? כלומר, פשוט שלכאורה זה צריך להיות צביעה טהורה לחלוטין. אומר תוספות בדוחק, ושמא, אם הסממנים לקראת תכלת, שמא אם הסממנים לקראת תכלת. והפוך זה פירש וכולי, כי הוא אומר דחה לצד אחר, שזה בכלל להכנה, זאת אומרת, זה נדחק לכאן, והתוספות נדחקים לכאן, רש"י והתוספות כל אחד נדחק בדרכו, אומר לנו הרמב"ם בשפתו הנהירה, אומר לנו הרמב"ם דברים נפלאים, ונותנים כמו סממנים, כמו הקימוניה וחיות צבע, כדרך שהצבעים עושים. זאת אומרת, לא מדובר פה על סממנים שהם צובעים, מדובר על הסממנים כמו הקימוניה, שזה חומר סבוני, חומר מיס, כדי שהצבעים עושים, כלומר להמיס את הצבע, כדי שהצבע יוכל להיקלט בצמר. אבל האם הסממנים נותנים צבע? ודאי שלא. מה זה קימוניה? קימוניה זה צמחי מלאכה, שהיו עושים פעם סבונים, מי שיודע. ככה היו עושים סבונים, שורפים צמחי מלאכה, ועם האפר שלהם בעצם מערבבים, וככה עושים סבון. זה בעצם חומרי המסה בלבד, זו לשונו של הרמב"ם. וככה היום, גם כן, היום משתמשים בדם חילזון טהור. הסממנים ששמים זה סודה קרסטית, כל מיני חומרים שממיסים את הצבע, אבל אין שום דבר, שום סממן לא נותן את הצבע. אני מתייחס לזה בדבריו של הרב אלישיב עוד רגע במכתב שלו. וכותב לנו החינוך, התכלת ודאי אמרו, בצוות ש"פ"ו, שצבע התכלת לא היה יכול בפשתן לעולם, אלא בצמר. והתורה חייבה אותנו לתכלת גמור, זה צביעה של פשתן, וצמר, אפשר לראות את ההבדלים ביניהם, זה פשוט לא נתפס, לא נקלט כמו שצריך. לסיכום, אז אנחנו מכירים בעצם, ראינו את ההיסטוריה, יש רק חומר אחד שקראו תכלת, תכלת שקוראים לתכלת של יהודים. אותו דבר בעצם, לא נזכר בשום מקום תכלת נוסף, אין שום דבר אחר, אין בריאה נוספת, הזכרנו שזה כל החזונות כשרים או רק חילזון אחד כשר. הסברנו את תיאורי חז"ל, הבנו את התהליך של בעצם מתי פעם אחרונה קיימו את זה ואיך זה נעלם, מתי זה נעלם, למדנו את הפורפורה וכולי. זה מה שיש היום בעצם, כתיב תכלת, מה שהרבה בטח מכירים, זה תכלת חבורה מי שמכיר, זה משהו שתכלת חבורה מי שמכיר, זה אני עושה את זה בעצמי, זה ציצית תכלת נקרא, זה גם כן, זה בעצם תכלת שאני גם כן עושה. תשמעו הקלטה של רבי חיים קניאבסקי. No, nie wiem, jak to
טוב, מה שהוא טוען לו אומר, תשמע, אתה אומר נגנז, אבל זה לא נפסק להלכה שנגנז, אין פסק כזה שנגנז. אז אומר לה, טוב, אז אם ברור לך הדבר, אם אתה מחזיק שאתה יודע ברור, אתה מחויב, כן? ככה הוא ענה לו. אגב, בני הבית, זה היה ביום שישי, הוא בא ל5 דקות, אותו תמיד חכם, דיבר איתו, והתארכה שיחה מעל שעה, שזה נצח נצחים במושגים של הרב קניאבסקי. בשבת הוא היה מאוד שמח, ושאלו אותו בני הבית, מדוע אתה כל כך שמח? אז הוא אמר שהיה אצלו יהודי ביום שישי, שסיפר לו על זה, זה גרם לו שמחה מאוד גדולה, אז אני מכיר עדות אישית, עדות ראשונה. הרב שטרנבוך הוציא בזמנו מכתב לפני עשרות שנים, 20 שנה, עם כל מיני טענות נגד. בסופו של דבר ישבו אצלו, אני יודע, לפני 6 שנים, הוא הביא, בעצם ישבו אותו, הסבירו לו בצורה מסודרת, אני יודע שעשו לו תכלת. הרב מחפוד אמר לי שיש לו תכלת. אמרתי לו, צריך לשים, אמר לי כן, אמרתי לו, הרב שם? אמר לי כן, התקשרתי אליו, הוא אמר לי עדות אישית, הרב מחפוד. הרב עדני אמר, אני מכיר את היהודי הזה, גם כן עדות, מי ששם תבוא עליו ברכה. אני בעצמי הכנתי ציצית תכלת לאחד הבנים של הרב עדני, אני מכיר מישהו שהכין לבן אחר שלו. הרב זעפרני אמר לי לפני כמה שבועות, אברך במודיעין עילית, שהוא ניגש לרב זעפרני, הוא לקח לי נתחלת, הוא ניגש לרב זעפרני, שאל אותו, הוא לקח אותו לצידה, אמר לו, אני חושב שצריך, ואני בעצמי מקפיד כל יום. ככה הוא אמר לו, זה ממש מהשבועות האחרונים. הרב קליין גם כן, מי שיכול לזה טוב, אני מכיר אברך שנתנו שיש לו ציצית, גם כן, זה לו ציצית, כתב על זה הסכמה. הרב קר, גם כן, אני עושה לו את הציציות, מדי פעם מתקשר אליי, תכין לי ציצית. הוא אמר רק, אי אפשר לחייב, ככה הרב קר אמר, הייתי ושמעתי את זה באוזניים. אי אפשר לחייב, תעשי שם שיעור. אי אפשר לחייב. למה? אתם לא תהפכו את הציבור לעבריינים. שיקול ציבורי בכלל. אתם לא תהפכו את הציבור לעבריינים, זה הסיבה. אז יש אמת, אני מקיים אותה, התלמידים שלי מקיימים אותה, אבל אנחנו לא נהפוך את הציבור לעבריינים. זה השיקול הציבורי. הרב קליין כותב שיש בזה הידור סימן א', חלק א' סימן א', בשו"ת הראשון לציון, לפחות בטלית קטן. למרות שהוא לא כך מכיר את הנושא הזה, הרב בר יכול לספר לכם על זה, מכיר ראשון, יש הרב חנן, מי שמכיר גם כן, הוא לא מכיר את הנושא הזה כל כך. טוב, זה רבנים שכבר מכירים אותנו, הרב יעקב יוסף, הרב גולדברג, הרב קפלינסקי. אז כל מי שחלק שצריך מסורת. הרב אלישיב, אני אענה עוד רגע על המסורת, בעצם השם, אני אענה על זה. הנה, בואו, הנה, עכשיו אני אתייצב להתייחס לנושא של המסורת, בסדר? זה מכתבו של הרב אלישיב. בואו נראה רגע את הטענות של הרב אלישיב, וננסה להבין איפה הרב אלישיב ליד הנושא הזה. אז אומר כך, אומר הרב אלישיב, זה נמצא בקובץ תבואות שדה, כן? קובץ תבואות שדה, ככה הוא כותב הרב אלישיב. הדבר השאלה אם ראוי ונכון להטיל ציצית צבוע בצבע תכלת אחרי שלדעת חוקרים בזמננו. צריכים להבין, השאלה הייתה לדעת חוקרים בזמננו, לא שבאו תלמידי חכמים ובדקו לפי ההלכה, סימנים, ראשונים, אחרונים, לא. לדעת חוקרים בזמננו, זאת המסגרת של הדיבור. אחרי הדבר הזה היה לעולמים, וכידוע שלפני יותר מ100 שנה יש אחד מגדולי האדמו"רים, כן, שמצא את החילזון, אבל זה לא כזה ברור. אחרי הדבר הזה היה לעולמים, וכידוע שלפני יותר מ100 שנה יש אחד מגדולי האדמו"רים שהוא מצא את החילזון והכריז קבל עם ועדה שאין לו ספק בדבר. ותמר עם מתעלמים הגיעו מצוות מן התורה. אך גדולי ישראל בדרום לא הסכימו עמו, מדי כמה ימים ושנים באו חוקרים וביצעו את דברם מכל מחול. אלא הצביעו הם על משהו אחר שהוא החילזון. שוב אחרי תקופה יותר מאוחרת, כמון שם מדע, וטענו שכל מה חזו עד כה, שם תפלו. ורק אלה יודעים מודיעים בחילזון האמיתי, ואנחנו לא נדע. ולא כעבור שנים, יבואו אחרים ויבטאו גם דבריהם. טוב, אנחנו עכשיו ראינו את הסיפור של הדברים. הוא מתאר פה שבאו אנשים והציעו משהו אחד ודחו אותו, ואחר כך באו חוקרים אחרים והציעו דבר שני וגם אותו דחו, ודבר שלישי שגם אותו דחו. לא היו דברים מעולם. בסופו של דבר, לא היה מעולם שום חילזון שראוי להיקרא חילזון תכלת שנדחה. יש לנו בסך הכל דבר אחד. רזין, כחול של רזין, שאנחנו יודעים שהוא סינתטי, שהוא לא עונה על הגדרות חילזון, כמו שהבנו, שהוא סינתטי לחלוטין, וכמו שהבינו אז, החזון איש גם מבין, שאפילו אין צל צילו של ספק בדבר, כן? אז זה הדבר היחיד שהיה. לא היה מעולם חילזון אמיתי, שיש לו צבען, שיש לו עונה על כל התנאים, שנדחה. לא היה דבר כזה. רק מה? יש, ינתין של הרב הרצוג. הוא בעצמו לא הצליח לייצר ממנו תכלת. זה כמו שעכשיו אני אציע איזשהו ציטפה שהיא משם החילזון. אבל לא הציתי עם התכלת, אז זה לא נחשב הצעה בכלל. מעולם לא הייתה הצעה של חילזון שנדחתה. אלו הן עובדות. רק מה? מקובל ומפורסם שהיה סוג שדחו וסוג שדחו ויש הרבה סוגים וכולי. אין הרבה סוגים, אין.
לא היה שום סוג שנדחה. אז זה דבר אחד לגבי החלק הראשון של הרב אלישיב. והנה, אומר הרב אלישיב, והנה טענת בית הלוי, נגד השלט של הרבי מרדזינזל, שאם הדג היה במציאות וגם הוצאת ציווי היה ידוע בכל זמן מהזמנים מעת שנפסקה תכלת מישראל, עם כל זה בלבשו אבותינו, הוא, הרי כאילו יש לנו בקבלה ומסורת מאבותינו, כי זה הדג וציווי, אינו החילזון התכלת, ואף יש בו כל הזמנים שזמנו חזר. טוב, אז הוא אומר בעצם, הטענה של בית הלוי, שהבית הלוי אומר על הכחול של האדמו"ר מרדזין, שאם הרי הכחול הזה היה ידוע, אמרנו שלא עושים איתו כחול צבע לציירים, אז הוא היה ידוע לדעת בזה, ובכל זאת לא עשו איתו תכלת, אז יש לנו עדות, מסורת שלילית שזה לא עושה, עדות מפורשת. נו, אז מה לגבי זה? אומר הרב אלישיב, ואנה לא ידענה מה עם ההמצאה אשר המציאו חוקרי זמננו, והם עליה חלתנו. הוא לא יודע, הוא פשוט לא יודע מה המציאות. טוב, מה המציאות? המציאות היא שגם הרב הרצוג ניסה. אף אחד לא הצליח לעשות מהחילזון הזה כחול, נשתכח לגמרי. אף אחד לא ידע באמת שאפשר לעשות איתו כחול. זאת אומרת, אין לנו מסורת שלילית. גם הרב הרצוג, שמסר את כל כוחו על הדבר הזה, בסופו של דבר יצא לו סגול. לא ידעו באמת איך לעשות איתו כחול. זאת אומרת, אין לנו מסורת שלילית עליו. אז הרב אלישיב מסתפק, אנחנו יודעים. והגאון מקוטנה, הוא כותב גם כן, מסכים את זה שהאריזל, מסכים את זה שאין תכלת על הזמן את המקדש טוב, וזה גם הסברנו. ויש פה טענה אחת חזקה. אומר הרב אלישיב, גם מלאכת הצביעה לא מתברר, כי לדעת רש"י, אלוהה שנותנים לתוכה גם החילזון לצבוע, לא היו רשאים לערב סממנים אחרים, כי גם חילזון לבד, ולרמב"ם ביורה שנותנים החילזון, נותנים הסממנים, מי יכריע בזמן הזה? למה הוא מביא את הרמב"ם? למה הוא לא מביא את התוספות? תוספות במקום. התוספות כותבים שמה. גם לתוספות היה ברור בפשטות, שזה גם חילזון טהור. אלא מה? שמה. אז לכן הוא מביא את הרמב"ם, כי הרמב"ם כותב בצורה מפורשת סממנים. אבל את דברי הרמב"ם אנחנו הסברנו איזה סממנים, איזה סממנים, כמו הקימוניה. מדובר בחומרים סבוניים. הם חומרים ממיסים, לא חומרים מסורתיים. אז אין פה עניין של להיכנס בין הראשונים בשיטות האלה. אנחנו עושים את זה אליבא דכולי עלמא. מדובר בדם חילזון טהור. אז ממילא, מה שהרב אלישיב הסתבך איתו, הוא פשוט במציאות, במציאות של הצביעה. פשוט במציאות, לא נכנסים לעניין הזה. זה בעצם הטענות של הרב אלישיב, ואלו הן התשובות על הדברים.